ברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט מורידים נעליים עם רומא יחפן והיום אני מארח את דוקטור עודד סתיו שהוא אורטופד מומחה, ניתוחי כף רגל וקרסול. וגם הוא הפתיע אותי והגיע עם הבת שלו נוגה שהיא מדריכת יוגה וסטודנטית לביוטכנולוגיה דיברנו בפרק על סוגי פציעות בכף הרגל ולמה הן נגרמות בכלל, האם בכלל כדאי ללכת ולרוץ יחפים, מה ההשלכות של הלכת עם נעל שלא מתאימה לכף הרגל, ניתוחים בכף הרגל, שאלות מהעוקבים שלי ל� נוריד נעליים ונתחיל בפרק. ומאיפה הגעתם היום? מתל אביב? אנחנו תל אביב. פה אר יוסף. כן, ספורט תל אביב. איזה כיף שהגעתם היום לפודקאסט, ואני רוצה להתחיל בטקס הקבוע שלנו, שאני רוצה לדעת עם מה הגעתם על הכפות רגליים שלכם. טבע נאות. טבע נאות. טבע נאות. הן יורדות מהר, כשנעים. מעולה. טוב, יש לי המון שאלות אליכם. הפתעת אותי היום שבאת עם הבת שלך עם נוגה שהיא מדריכת יוגה, נכון? סטודנטית לביוטכנולוגיה. טכנולוגיה הופה, ואללה מעניין. ויש לי, אנחנו בעצם נפגשנו לפני שנה בפאנל של, בדק כי זה היה ב-29 לספטמבר לפני שנה. פאולה ולאון שירדו לקפריסין בינתיים. אה, וואי, זה לא ידעתי. הם ירדו מהאוויר והם עזבו לקפריסין. וואלה, איזה קטע. כן. מעניין אם הם הולכים שם רחפים. לא נראה לי. אז אני אשאל אותך, אז כמה זמן אתה כבר מתעסק בתחום של אורתופדיה, כפות רגליים? התחלתי איתה, טוב, כסטודנט אני נמשכתי לאורתופדיה, זה עוד בשנת 94, בשנה השלישית של ה... בשנה הרביעית של הלימודים כסטודנט. הייתי אז סטודנט לסבב של אורתופדיה בתל השומר וגם אחרי זה נסעתי לחילופי סטודנטים במחלקה אורתופדית בברגן נורבגיה בקיץ לחודש ואחרי זה דווקא חשבתי על תחומים אחרים ובסוף הגעתי חזרה לאורתופדיה התחלתי את ההתמחות ב2003 אני הייתי עיתודאי אז חמש שנים בצבא ו... מה לעשות, בצבא זה רפואה שכוללת לא מעט אורתופדיה. וב-2003... היית הטודאי כבר ספציפית בתחום הזה? הייתי עתודאי לרפואה. הצבא לא מחפש רופאים גדודיים שיהיו מומחים. הוא צריך רופאים שיהיו רופאים כלליים. איזה גדודאית? אני הייתי בבסיסי הכשרה של טירונים, בקורס מאקים, ומה... היום זה באח גולני, 109, אה, שטח יש 109, שטח יש 105. מחנה שמונים, uh, היו שם קורסי מ"כים והכשרות של uh, סטילניקים וכל מיני uh, וגם ב הייתי אחרי גם באזורים, בבסיס uh, של uh, מודיעין שהיה שם היחידה הקרבית של מודיעין, של האיסוף הקרבי uh, ואחרי זה הייתי בפיקוד היבשה בזרוע, מזרוע פיקוד היבשה במפקדה של הרפואה שם, בענף הרפואה, וריכזתי את הנושא של שברי מאמץ והרפואה הראשונית בבסיסי ההכשרה, בזרוע היבשה. אז הכרתי את כל האטבח נחל, הייתי <מח> עושה שם מסעות למצדה יחד עם חבר'ה שלכם, גדול, עם נחלאווים, וחיפקתי את המסעות האלה רגלית, ואחרי זה... כשהתחלתי את ההתמחות שלי, אז uh, עברתי להיות uh, סגן מפקד פלוגה בפיקוד הדורום, פלוגת רפואה. וישבנו בשדה תימן, ובהמשך uh, הפכתי למ"פ של פלוגת רפואה בפיקוד הצפון. Mm -hmm. וזה... משם, uh, אחרי שנוגה איימה להשתחרר לפניי, אז עזבתי. <laughs> התנדבתי מעבר לגיל הפטור עוד איזה שנה וחצי, שנתיים, ואז לפני שהיא תשתחרר מהקבע שלה, אני עזבתי. וואלה, את עדיין בקבע? לא, היא סטודנטית. סטודנטית, אוקיי. ממש מעניין, לא ידעתי את כל העבר הצבאי שלך וההיסטוריה, אז דבר ראשון בא לי ללכת לי ולשאול אותך לגבי השברי מאמץ, ומה שאתה ראית, ואם אתה חושב שיש לזה קשר לנעליים הצבאיות, לשברי מאמץ שהיו אז. אין ספק שהיו הרבה מחקרים שטיפלו בנושא של שבירי מאמץ גם בקטע של הנעליים הצבאיות והשיפורים בנעליים הצבאיות היו משמעותיים, היום הנעליים הצבאיות הן כבר די מגינות, עם בולמי זעזועים איכותיים, די תומכות ברגל, אפשר כמובן להתאים אותם עוד יותר ספציפית לרגל שהיא קצת חריגה בעזרת מדרסים בבנייה אישית חיילים קרביים גם אה, היו, אה, נהוג היה לתת להם גם אם צריך נעל בבנייה אישית, שזה נעל שעולה, לייצר אותה עולה איזה ששת שש, שש, אלפים שקל. ווא. הצבא היה מאפשר את זה רק לחיילים אה, קרביים, שהם צריכים את ההגנה, זה כמו נעלי בטיחות, הרי מבחינת חייל קרבי. זה כמו לעבוד ב, במקום עבודה מסוכן עם נעל שהיא לא נעל בטיחות, זה סכנה. ולחיילים קרבים זה חשוב. אבל מה הרמה? זה היה מעבר לנהל הצבאית שהם מקבלים בבקו"ם? זה היה נעל שהיא בנויה במיוחד, להתאים לה לרגל שהיא נגיד קשת מאוד גבוהה או, או, או מאוד שטוחה, אז היו יכולים, היה אפשר להתאים נעל בבנייה אישית. וואלה, את הנעל הצבאית של הבלביל, כאילו ש... זה הנעל האמריקאית שיש לנו? הנעל האמריקאית היא באה אחר כך, אחר כך, mm. אחרי התקופה ביה, שלי, ביה אבל בו, בסוף התקופה שלי, בתקופה שלי היו הנעליים המגפר בהתחלה, mm. וכל מיני כאלה, היו נעליים כבדות ונעליים קלות לחי"רניקים. וואלה. ונעל... מי שלא היה חי"רניק לא היה מקבל נעל קלה, אלא אם היה לו קשר לאפסנאי. <laughs> <laughs> אז... אז כן, בהמשך היה הרבה עבודה שהוביל פרופסור אהרון פיינסטון לגבי הנעליים הצבאיות ו... וזה היום המצב שם. עכשיו, אני בתור מי שבמהלך ההתמחות, בסוף ההתמחות כשהייתי עוד כבר רופא בכיר באסף הרופא, אז חלק מהפעילות המחלקתית הייתה לאייש את המרפאות מומחים בצריפין הצבאיות. Mm -hmm. אתה יודע, זה הדרך של המחלקה של המחלקות היום, כל מחלקה מנסה למצוא דרך להוסיף הכנסות כדי להחזיק רופאים, כי כן. אין מספיק תקנים. אז אני הייתי, איישתי, כמו כל הרופאים, כף רגל שלנו, את המרפאה של כף רגל בצבא, והייתי הרבה חיילים שם, גם קרביים וגם לא קרביים. ובצבא הפתרון של הצבא למי שיש לו מבנה רגל חריג, לא תקין, שהוא לא קרבי, זה היה פשוט לפתור אותו מנעליים. זה צריך מותק כף רגל. היה רבה עם מה שבא לו? נעלי ספורט, לא. נעלי פטור תקניות זה נקרא. זה אומר איזשהו New Balance מאור שחור. נעל אור שחורה, נעל ספורט. וזה... היה די רוטיני ששולחים אלינו אנשים שיש להם באמת בעיות ואנחנו אומרים כן, מוצדק, לא מוצדק, המבנה רגל חריג, לא חריג. אנשים עם קשת שהיא תקועה, לא גמישה, לא יכולה לתפקד כמו שצריך, לא יכולים אה, לתפקד טוב עם נעל צבאית רגילה וצריך לפתור אותה מזה. מעניין אותי מה היה בזמנו, מה היה עיקר הפציעות שהיו מגיעות אליך בכף רגל, נקעים וכאלה? איי, זה, היה, כמו, זה ספקטרום של ספורטאים בתכלס, זה המון פגיעות, חבלות סיבוביות אנחנו קוראים, נקעים. החיילים אחרי שברים גם בקרסוליים או ובכפות רגליים, עם נפילה נפל לו משקל כבד על הרגל, שברים. ושברי מאמץ שיש, שהייתי מרכז את זה בזמנו, את הנושא של שברי מאמץ בהכשרות בצבא וגם לראו, לקבל, לרכז את הנתונים מכל בסיס הכשרה אם יש אחוז גבוה של שברי מאמץ לעשות תחקירים מה גרם לשברי המאמץ כאשר הנעליים, אנחנו לא מש... מאשימים את הנעליים בזה אלא יותר את הפעילות אם היא לא מדורגת, סרגל המאמצים וזה משהו, זה מוטיב שחוזר בכלל ברפואה, במיוחד באורתופדיה וגם בריאיון אצל פאולו וליון, אני דיברתי על זה, מה שהגוף מתרגל אליו, בונה את עצמו תוך כדי תנועה בהדרגה לעמוד בעומסים, הוא יכול לעמוד, אבל אם אתה נותן לו בבת אחת לעמוד בעומסים, אתה תראה פגיעות שימוש יתר, שאחת מהן זה שברי מאמץ, שזה השלד, יכולים להיות גם... פגיעות גם בגידים, דלקות גידים, קרעים של שרירים וכולי. חוויתי את זה על עצמי גם. הייתי רקדנית, והיו לי שברי מאמץ בתקופה של חזרות פתאום אינטנסיביות, וזה היה כאילו סופר לא הדרגתי, ולא נעים. והיינו יחפות, כאילו. וואלה. ריקודים, כן. אז יש שם הרבה צעות גם. כן. לעבור משתי חזרות של שעה בשבוע. שעתיים. למשהו של שעתיים, למשהו שכל יום, שבע שעות שבע שעות לפני ההופעות של סוף שנה. זה לא... דוגמה. מעניין אותי לשאול אותך לגבי נקאים, אם מישהו נקע את הרגל זה משהו ש... כאילו הרגל שלו תהיה חלשה, או שזה משהו שאפשר לעבוד עליו. כי אני נקעתי בקורס מאקים את הרגל שלי, ועד היום אנשים כאילו יודעים לזהות ואומרים לי שרואים שנקעתי את הרגל שלי מתישהו. בהיסטוריה. אז א', yeah. יש דברים חיצוניים. Uh, הנקעים הם uh, חבלות שיכולות להיות מורכבות, יכולות להיות פשוטות. Uh, יש לנו uh, ייצוב של הקרסול שהוא בא בשני מישורים. אחד זה סטטי. אתה לוקח uh, איזשהו ציר של המיקרופון הזה, ואם אני אפתח את הבורג הזה, אז הוא לא יציב, הוא יפול. Mm -hmm. אז צריך להיות משהו מכני שמייצב אותו, וזה ההתאמה בין העצמות והשליטה וה, בתנועה של העצמות, משהו שמגביל אותם, שהם, הם, נותן להם איזשהו טווח מוגבל, שזה הרצועות. וישנו האלמנט הדינמי, שזה ההפעלה של השרירים. השרירים שעובדים על הקרסול, הם עובדים מכל מיני כיוונים. האכילס מאחורה... הפירוניאלי מהצד החיצוני, הגדים הכופים מהצד הפנימי, הגדים המיישרים מקדימה, יש בעצם ארבעה כיוונים וצריך להיות איזשהו בלנס כל הזמן בשביל לאזן את זה, וזה גם צריך להיות תלוי בהפעלה, בה... צריכה להיות מתוזמנת, כמו תזמורת. את... שכל הכלים לי, שצריכים להיכנס בדיוק בטיימינג מושלם בשביל ליצור את ההרמוניה. התנוע, התנועה צריכה להיות שוטפת והרמונית ולא מכות כאלה שבורחות, נותנות לעצם לברוח ולחטוף אנרגיה ומכות. וזה גם תלוי במערכת העצבית שלנו. כלומר, יש לנו רפלקסים שמפעילים את הקרסול. אנחנו מרגישים שהרגל מתחילה לפגוע ברצפה, אנחנו מרגישים את העוצמה, אנחנו מרגישים שהרצועות נמתחות במידה זו או אחרת. ואז החיישנים ברצועות, חיישני המתיחה, מפעילים רפלקסים בהתאם למתח, בשביל לאזן אותנו. כי אם אתה רץ על משטח ישר, או רץ בחוף הים על משטח שהוא פחות ישר, אתה צריך להרגיש את ההבדל במתח, ואז אתה מפעיל את השרירים אחרת. וברגע שאתה נוקע את הקרסול, יש איזשהו נזק מסוים לרצועות לפחות. יכולים להיות נזקים נוספים, אבל לא, לא ניכנס לכל הנזקים עכשיו, כי זה הרצאות מורכבות, אבל הנזק, הנקע הפשוט זה נזק ברצועות. 90% זה בצד החיצוני, הרצועות יותר חלשות שם, הרצועות בצד הפנימי מאוד מאוד חזקות, בצד החיצוני אנחנו יותר מתבססים על כוח של השרירים. עכשיו ברגע שהרצועה נמתחה או נקרעה, מה ההבדל בין מתיחה לקרע? מיקרוסקופי או מקרוסקופי, כלומר אם זה מתוח, שריר, מתיחה של שריר, זה אומר שברמה המיקרוסקופית יש לך סיבים שנקרעו. אם זה קרוע, זה אומר שברמה המקרוסקופית, זה יכול לראות בעין שאין המשכיות, שיש איזשהו gap, שיש איזשהו קרע. לא ברמה מיקרוסקופית. ברמה מיקרוסקופית זה יעשה נפיחות, והגוף יודע לצלק את זה לאט-לאט, לעשות את התיקון. ברמה המקרוסקופית, אז יכול להיות קרע חלקי, מלא, קטן או מסיבי. והגוף יודע לצלק את זה, והשאלה אה, איך זה מצטלק. אז אם זה קרע מלא והרצועה מצטלקת אה, היא ארוכה מדי בסוף, היא תהיה רופפת, וכשאתה דורך היא תימטח מאוחר מדי, החיישנים יפעילו את השריר מאוחר מדי, וכל הנטייה של הבן אדם תהיה להמשיך ולנקוע, כי הוא לא יקבל את הפידבק המתאים מה, מהרצועות שלו. וזה גם מפריע לשרירים לאמן את עצמם, אז בדרך כלל זה גם מתבטא בחולשה של השרירים. ברגע שאנחנו מדברים על, על נזקים כאלה, זה כבר נטייה לנקיים כרוניים, לאי יציבות כרונית. לפעמים יש אנשים שיש להם פגיעה עצבית, אז השרירים חלשים, הרצועות עוד בסדר, מתפקדות, אתה בודק את הרצועות מכנית, הן בסדר, מחזיקות. אבל השרירים לא, לא מגיבים, זה אנשים שצריכים שיקום יותר אינטנסיבי, לבדוק למה השרירים שלהם לא עובדים, לבדוק אולי את העצבים, אולי העצבים ניזוקו. חלק מהמתיחה של הקרסול שהוא מסתובב, לפעמים העצבים גם נמתחים וניזוקים. ולכן זו יכולה להיות פגיעה פשוטה, פשוט מצטלק וחוזר לתפקד. שיקום קצר או יותר. ו... או יותר ארוך, וחזרה לתפקוד. או שזה יכול להיות משהו שהוא משאיר נזק, ולא חוזר, לא מצליח לחזור לתפקוד מלא. עכשיו, רואים לפעמים צלקת שהאזור נשאר נפוח, אבל בתכלס הוא מתפקד. אז אולי אצלך הקרסון נשאר טיפה נפוח, כן, נשארה איזושהי שזה צלקת, שזה נשארה שזה. איזושהי נפיחות ברקמה הרכה, אבל אתה לא מרגיש מוגבל. אז uh, אני מקווה שזה המצב. כן, okay, <laughs> אני חושב שזה המצב אצלי. <laughs> ו... עדיף מאשר שהרגל תישאר יפה ולא מתפקדת. מסכים איתך. <laughs> uh, <laughs> מעניין אותי לשאול אותך על... <laughs> אני לא חושב שיש כל כך מודעות ל... ואנחנו עושים תרגילים בבית, ב... לקפות רגליים, לשרירים ברגליים, זה משהו שאתה מעודד וממליץ לעשות. בהחלט, אנחנו, ממה שאמרתי עכשיו, אתה אמור גם להסיק למה. כלומר, כמה שאתה מתרגל יותר את ההרמוניה של השירים, תזמורת שמתרגלת יותר, היא תצא יותר אה, טובה. בחיים לא הלכתי לחדר <אז> כושר ואמרו לי, בוא תעשה את הרגילים לכפות <אז> <מה> הרגליים, <אז> או שהלכתי לאיזה מאמן. נכון. רק אם אני לא יודע, אגיע למרכז סיכומי, אז יתחילו להגיד לי, או לעשות אורתופדיה. אבל אנחנו אומרים, לך על חוף הים יחף, בשביל להרגיש את החול ולעבוד עם האצבעות מול ההתנגדות של החול. לעשות עבודה על פיתה, שזה מתקן שאני מרבה מאוד להמליץ לאנשים שנוקעים את הקרסוליים, לעבוד עליו, לתרגל את הרפלקס הזה, כי הפיתה היא לא יציבה. אז חלק מהפיתה זה גם הקוצים האלה. שעוזרים לך להרגיש יותר טוב את הכוח מהרצפה על רגל יחפה. <gum> על פיתה, אתה לא אמור לעבוד עם נעל, אלא עם רגל יחפה. ואז הקוצים האלה, הבונקלחים האלה שאתה עומד עליהם, נותנים לך תחושה בדיוק יותר חדה, איזה אזור אתה לוחץ עליו יותר ואיזה אזור פחות. אז אני חושב ש... תרגול צריך להיות לא רק לכף הרגל, הוא גם, גם השרירים שבשוק עובדים על כף הרגל. יש לנו שרירים בכף הרגל, השרירים הפנימיים, שהם המכופפים והמיישרים הקצרים, והשרירים האינטרוסאיים והלומבריקליים שנמצאים בין עצמות המסרק, בין האצבעות. הכף רגל שלנו היא דומה ליד במבנה הגרמים בהרבה, בהרבה דברים. יש לנו את האצבעות ברגלן הרבה יותר קצרות, ופה יש לנו עצמות מסרק, בבסיס של כל אצבע יש עצם מסרק. אז השרירים מתחילים בין עצמות המסרק פה, הקרובים לאצבעות. ואז יש גם את השרירים המקובפים והמיישרים הקצרים, והמרחיקים והמקרבים. אלה שרירים בתוך כף הרגל, ובהחלט יש... אנחנו לא ברזולוציה עדיין היום ברפואה. להבחין טוב... ברזולוציה של שרירים, מה, איזה שריר לא בסדר. לא, אנחנו עוד לא, לא שם, אני מודה. ולא. אנחנו מתחילים לחשוב על זה יותר ויותר, אני מתחיל לדבר על זה עם מטופלים שלי, אבל אה, לעשות MRI ולחפש זה בשריר הזה או בשריר הזה, לא תמיד אנחנו אה, אנחנו לא שם עדיין. אה, ישנם הגידים שמה שנקרא חוצים את הקרסול. הגידים חוצי הקרסול הם המכופפים והמיישרים הארוכים והשרירים שלהם נמצאים מעל הקרסול בשוק והם גם עובדים על כף הרגל אז גם את השרירים בשוק אנחנו צריכים לאמן. עכשיו אני פוגש המון אנשים שיש להם כל מיני בעיות של של דורבן שזה הבעיה הכי שכיחה. זה בדיוק השאלה שרציתי ל... ובעיות של דלקות בגיד אכילס. ובעיות של כאבים ואפילו שברי מאמץ וחלק מהדברים האלה נובעים מדברים שאתה אימנת את עצמך בתור הליכה יחפה בארפות והרבה אנשים יש להם בעיה בקיצור של השרירים שריר שהוא קצר צריך להבין הוא גם נוקשה אין בו אלסטיות טובה ולכן הוא גם לא בולם טוב את האנרגיה. כלומר, אם אני הולך ופוגע עם עקב ברצפה, אז הזעזוע נספג קצת בכרית שומן של העקב, אבל אז הוא עובר לעצם ומשם הוא מת, מתפשט, האנרגיה הזאת מתפרקת או, או לכיוון של גיד אכילס או לכיוון של כף הרגל, ומשהו צריך לבלום את האנרגיה, לספוג אותה, הדיסיפיישן של האנרגי. הספיגה של האנרגיה והפיזור שלה, האיברים המשמעותיים ביותר שיכולים לספוג את האנרגיה זה השרירים בשוק שהם גדולים ומסיביים. בעיקר הכשל הוא בקיצור של שרירי התאומים, השרירים שקשורים לגיד אכילס. וזה משפיע גם על פציעה של הדורבן? כן. כי אדום, תחשוב על עצם העקב, צד אחד הולך, הולכת רצועה פלנטרית לכיוון האצבעות, וצד שני גיד אכילס, ביניהם עצם, עכשיו הגידים, אני מדגיש, הם לא גומי, הם כבל, הם לא משהו שמטיח, הוא משהו שהוא, הוא, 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 תמתח למשל את גיד אכילס, מעל שלושה אחוז הוא מתחיל להיקרע, שלושה אחוז, לא... אז מי נמתח? מי יכול להימתח ולספוג את האנרגיה? השריר שבקצה של הגיד. והשריר הזה זה שריר התאומים, המסה הגדולה, גם הסולאוס, אבל לתאומים יש לו יותר נטייה להתקצר. אתה יכול להסביר רגע את הפגיעה של דורבן? מה היא? דורבן זה בעצם פגיעה דלקתית. זאת אומרת שיש איזשהו נזק חוזר ונשנה כמו בשבר מאמץ, ולכן גם כן אפשר לקרוא לזה פגיעת שימוש יתר. שהאנרגיה לא, לא מתפזרת טוב, היא מתפרקת בנקודת התורפה, בנקודה של חיבור הרצועה הפלנטרית לעצם העקב. אם נגיד זו עצם העקב ופה האצבעות, יש רצועה שמחברת בין עצם העקב אל האצבעות, והיא בעצם ככל שהיא ארוכה יותר ואתה דורך, אז הרגל יכולה להשתתח יותר. ככל שהרצועה קצרה יותר, נשארת, היא כמו מיתר, ואז הקשת גבוהה יותר, אוקיי? החיבור שלה לעצם העקב זו נקודת תורפה וכשיש לנו שמה אנרגיה ששוב ושוב מתפרקת כי הבן אדם הולך עם נעה לא נכונה או שלא בולמת זעזוע או שהשרירים שלו לא בולמים את הזעזוע או שניהם או שהוא מנסה ללכת ברפוט והוא לא אימן את עצמו והוא, והשריר שלו לא, לא מסוגל לספוג את האנרגיה הזאת, הוא יעשה נזק כזה. גם הגידים יכולים לספוג את האנרגיה הזאת ולסבול. ובגלל זה חשובה ההתאמה ההדרגתית וחשוב לעשות מתיחות של השרירים, במיוחד מי שמתאמן בחדר כושר. חשוב לא לקצר את השרירים ולעבוד רק על כוח מתפרץ, משקולות, דברים כאלה, חשוב גם לעשות עבודה של מתיחה של השרירים, לעשות לפני עבודה חימום, אחרי זה לעשות מתיחות ובסוף גם לעשות שחרור, כדי שהשרירים לא יתכווצו ויתקצרו והם לא יהיו מסוגלים לספוג את האנרגיה של ההליכה, כי אם הם לא עושים את זה אז אנחנו רואים את הדלקות או בצורה של דורבן או בצורה של דלקת גיד אכילס או בצורה של דלקות בשרירים בכף הרגל או דלקות באזור הברך במקום שבו בדרך כלל מתחברים השרירים שנועלים את הברך באישור או באזור מפרק הירך או בתור כאבי גב איפשהו במהלך השרשרת הזאתי של ההליכה, שאתה פוגע עם רגל אחת, עוברים כל הכוחות מהרגל דרך הגב אל הרגל השנייה, ואז בום, כל השרשרת הזאתי יכולה באיזשהו שלב להתחיל לסבול, ואנשים יתלוננו על כאבים פה ופה ופה וזה, בדרך כלל אתה רואה שזה כמו דומינו. משהו אחד מתחיל ואז כל הפציעות מגיעות. ואז הם דורכים יותר על הרגל השנייה, כי כואב להם לדרוך על הרגל עם הדורבן, אז הם... אז הם דורכים על הרגל השנייה, ואז כואב להם גם ברגל השנייה. קלאסי. העלית לי הרבה שאלות, אני רוצה אבל שנשאר רגע עוד בפציעות, ומעניין אותי לשאול אותך, גם פציעה שהרבה באים ושואלים אותי עליה, זה על המסריקים. פתאום הם התחילו לרוץ יחפים, ופתאום כואב להם במסריקים, או שמעתי על מישהו, לא מריצה יחפה, אבל מישהו שעם שבר במסרק, ממה הפציעה הזאת קורת? אז יש לנו בעיקר שני מסריקים שנוטים לעשות שברי מאמץ, זה המסריקים שיש להם פחות תנועה. במישור הזה כלומר כשאתה מעמיס עליהם אז הם פחות יכולים לעלות לרדת זה המסרק השני והמסרק השלישי ברגע שאתה מעביר את המשקל קדימה והם לא יכולים לעלות למעלה אז הלחץ הולך אליהם ושוב לחץ חוזר ונשנה שהוא אומנם לא מספיק חזק לעשות בפני עצמו שבר אבל ברגע שהוא חוזר ונשנה העצם מנסה להתחיל תגובה של לבנות את עצמה ולחזק את עצמה אממה השלב הראשון, בזה שעצם תבנה את עצמה, להיות יותר חזקה, לכוחות שאתה מעמיס עליה, זה קודם כל, אני אומר לאנשים, יש לך סדק בקיר, מה הדבר הראשון שאתה עושה בשביל לתקן אותו? מורח עליו משהו. לא, קודם אתה לוקח שפכטל ומפרק את כן. כל מה שלא <אח> לא יציב שם, נכון? אתה מגדיל אותו. <אח> זה מה שהגוף עושה, הוא קודם מפעיל את האוסטאוקלסטים, טעים שסופגים את העצם בשול... באזור שצריך לח... לחזק. בשביל שהתאים שבונים את העצם יהיה להם על מה להדביק את העצם החדשה. ואז בעצם העצם קצת נספגת בשלב הראשון בשביל לבנות אותה מחדש. אבל אתה מפעיל שוב את אותם כוחות ושוב את אותם כוחות והיא לא מספיקה לבנות את עצמה והיא שוב חובה את הכוחות האלה, אז שוב התאים האלה מכינים עוד יותר עמוק את ההכנה ואז העצם נחלשת ונחלשת בסוף היא מתחילה לכאוב כי הגוף מרגיש שהעצם חלשה מכדי לשאת את העומסים האלה, זה מתבטא בצורה של כאב. באיזשהו מקום, בדרגה שנייה של שברי מאמץ, אתה יכול גם לראות את זה ברנטגן, את ההיחלשות של העצם, yeah. רנטגן CT. בשל... בדרגה הראשונה, בהגדרה, אתה לא רואה את זה באמצעים של רנטגן, אלא ב-MRI או מיפוי עצמות, שזו בדיקה שכרוכה בלא מעט קרינה, אז... לא, אני לא נוטה לרשום אותה כי לאחר יד. אז דרגה ראשונה של שברי מאמץ, אה, אגב באזרחות אה, מטפלים לפי מה שקבעו בצבא לטיפול בשברי מאמץ. אימצו אה. את, את מה שבצבא, אה, הוראות קרפ"א, קצין רפואה ראשי לטיפול בשברי מאמץ, זה מיושם גם באזרחות. אז אה, כי בצבא היה יותר ניסיון בהתחלה. אה, אז קודם כל זה מנוחה, ולפי דרגת שבר המאמץ, ככה משך המנוחה שבועיים, ואז חזרה דרגתית לפעילות, סרגל מאמצים חדש, מי שיש לו שבר מאמץ לא חוזר ישר לפעילות עם כל החבר'ה שלו, עם הכיתה שלו, אלא חוזר עם סרגל מאמצים מותאם אישית, ולאט לאט הוא מדביק את הפער. זה הרעיון, לתת לו את הזמן לבנות את העצם ולחזק אותה כמו שה... הוא היה מצליח לעשות את זה. עכשיו אנחנו מסתכלים על אוכלוסייה וכל, וכל אחד עם הביולוגיה שלו, עם הקצב שלו לתקן עצם ולכן תמיד אנחנו מחפשים איזשהו אה, את המקום האידיאלי שבו נפגשים אה, להעלות את הקבוצה בסרגל המאמצים כמה שיותר מהר מצד שני שלא יפלו יותר מדי אנשים שבר עם שברי מאמץ ופגיעות שימוש יתר. אז אנחנו מחפשים איזשהו, איזשהו אחוז אופטימלי כזה, סביב שלושה אחוז נגיד, או משהו כזה שיוכלו אחרי זה לה, להשלים ולהדביק את הפער. זה בצבא, באזרחות זה יותר אצל ספורטאים, וכמו ש... גם נגה חוותה וגם התעמלות של ההתעמלות אומנותית. אז יש כל מיני טריקים, למשל תא לחץ, קצת לזרז את העניינים האלה של פגיעות כאלה בשרירים ובשברי מאמץ. זנועת חמצן גבוה. מה עיקר הפציעות שהיו אצלך בתור עקדנית? למישהי ברחה ברך מהמקום. מלא שברים, בריקה של הכתף, הרבה ברכיים. והרבה, ש... לכולם כמעט היו שברי מאמץ לדעתי. היום את כבר, היום כבר <laughs> בטח לא רוקדת, <רואה>, שאת <laughs> עדיין. נכון. מעניין אותי, והרגשת אז שהכפות הרגליים שלך היו יותר חזקות? <laughs> האמת שהם לא הצליחו לספוג, וכל הזמן היו שולפוחיות, כל הזמן <laughs> היו מציאות <laughs> ממש של האור, <laughs> והם כל הזמן היו תחבושות. <laughs> ו... המשטח זה הפרקט או איזה גומי <laughs> כזה? כן, זה הפרקט. אבל שוב, אתה מדבר על אימונים שהיו במשך כל השנה, <laughs> כן. פעמיים בשבוע לשעתיים. שאלה על הזמן לנוח גם ו... ולהתאפשר באימון ל... לא, לימון. וזה זה שעתיים, פעמיים בשבוע. זה לא משהו מסיבי, mm -hmm. ואז, ואז בסוף שנה, שישה ימים בשבוע, לעשות חזרות של שבע שעות, שש שעות, שמונה שעות, mm -hmm. זה היה קצת uh, out of proportion מבחינת מה שהם עשו לפני, ואז נגמרת נגמר שנת הלימודים, בום, עכשיו יש לכם זמן לבוא לחזרות. Mm -hmm. אז זה... Uh, רוב או הפציעותה או אומר שקרו דווקא בעומס <laughs> יתר בסוף שלנו. כן, שם, ולא... היום, היום נוגה מתרגלת יוגה, והיא <laughs> עושה חוץ מזה אימוני פונקציונליים כאלה. אין על יוגה, זה הדרגתי, זה מה שנעים בזה, כל אחד בקצב שלו, אתה לא מצפה מהגוף כאילו להיות במקום שלא נעים לו. עובדים על גמישות של שרים ועל אורך של שרים, וזה מה שלי חשוב. שוב, ככל שהגיל יותר מבוגר, אז גם יש... רקמות החיבור מאבדות את התכונות האלסטיות שלהן לאט לאט. ונורא חשוב לאנשים שעברו את גיל 35-40, לשמור על הגמישות. נוטים לאבד אותה יותר מהר, ואז להיפצע. הדבר הכי קלאסי זה אנשים מעל גיל 40 שהולכים לשחק כדורגל עם החבר'ה ביום שישי רק. Mm. המון המון פציעות. קרעים... של גיד אכילס, פשוט קרע. אתה תשמע משהו מצחיק, יאהבו את זה בפודקאסט. זה סיפור קלאסי של הפציעה, זה נשמע מצחיק, אבל זה מה שאנשים אומרים. בן אדם הולך לשחק כדורסל ביום שישי, קופץ לריבה, נוחת, ואז הוא מרגיש שמישהו בועט בו מאחורה. הוא מסתובב לתת לו בוקס, ואין שם אף אחד. זה סיפור קלאסי, וזה... אתה שואל את זה, וזה הסיפור ב-80% מהמקרים של קרעים בגיד אכילס. מה שאולי. בכדורגל, בכדורסל, בטניס. טוב, אנשים מרגישים שאם מישהו בעט בהם מאחורה. ובאמת, אנשים מחפשים מי מאחורה. נתן להם את המכה. זה משעשע, אבל אותם זה לא משעשע. כשהתחשמלתי זה היה אותה תחושה. כאילו מישהו בא לי מאחורה. מגיעים אנחנו מתקדמים ממש יפה ואני ממש רוצה לשלול לעוד שאלות יותר קשות יותר מורכבות. הנהל המודרנית של היום, מה אתה חושב עליה? ב-1970, ואני בטוח שקראת את הספר נולדנו לרוץ, של כריסטופר מקדונלד. קטעים, לא, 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 לא קטעים נבחרים. אז הוא שם מדבר על זה שבעצם כל תרבות הג'וגינג, ואז שנייק ואדידס באו לראות את המתאמנים באולימפיאדה בארצות הברית, והם ראו שמאמנים אותם יחפים, כדי לחזק להם את השרירים בכפות רגליים, והבינו שאין בזה כסף, יצרו את כל תרבות הג'וגינג, ואת הנהל המודרנית שאנחנו בעצם מכ על ספורט עם ההגבהה מאחורה שמרחיקה אותך מהקרקע. אז מעניין אותי בכללי מה אתה חושב על, על הנעל המודרני של הספורט של היום, שגם נחשפנו לזה באולימפיאדה האחרונה, שיצרו נעליים שכבר גורמות לרצים לרחף ולהגיע לתוצאה, זה גם משפר לנו את הביצועים, אין שאלה בכלל, זה גם על זה עשו מחקרים. וגם עוד, עוד דבר שאני רוצה להוסיף על זה, שפעם לפני 300 שנה את ה... נעליים היו מ-20 חומרים טבעיים, ועוד היה נשאר לנו כל אפקט הגראונדינג והקיארקוע, והיום הנעליים עשויים מפלסטיק וגומי, וזה מנתק אותנו מכדור הארץ. את מדברת על זה הרבה. נוגה, בגלל זה הבאתי את נוגה לפה, אמת, כי היא דיברה איתי על זה וזה עשה לי וואו, אמרתי וואו, לא חשבתי על הדבר הזה. אז את רוצה לספר? זו הזדמנות טובה. אני חושב שיש כאן אחד שיותר מבין בזה. כן, אבל תראה, נספר את זה לא רק ממנו. מנהל. דבר ראשון, אני אשמח שתענה לי על הנעל ספורט המודרנית, מה אתה חושב עליה. אז ככה, בוא נלך אחורה לאולימפיאדת לונדון 66. היה שם רץ אתיופי, אדידס היו הספקים של הנעליים באולימפיאדה, והוא לא קיבל את הנעל במידה שלו, והוא החליט לרוץ יחף, וניצח את המרתון. הביאו בקלע. נכון. והוא כל החיים שלו גם רץ יחף, רוב החיים שלו הוא רץ יחף. הנעליים שבתחילת ה-NBA היו נעלי הכדורסל, האולסטאר, היום תסתכל על הסוליה שלהם, זו סוליה מזעזעת. ואז הם, זה היו הנעליים החדשניות שהשתמשו בהן לכדורסל, עליהם נחתו מה, מהריבאונד אנשים ששוקלים 130 קילו, <laughs> אנשים מסיביים. תחשוב על זה שהנעליים מאוד התפתחו מאז בקטע של בלימת הזעזועים. ועכשיו, דיברנו בפאולה ולאון עוד, החיים המודרניים, הפכנו את החיים מחיים כמו באינדיאנים בבורן born to ספר שיצא בשנת 2005 בסך הכל, לא? משהו כזה. אז הוא מתאר שם את החיים של האינדיאנים במקסיקו, ב, ב, על, שהם רצים בשדות, ב, ב, בשטח, בטבע. עכשיו, כשאתה רץ בטבע, אז יש לך אדמה שקצת סופגת את הזעזוע, השרירים שלך, אתה כל החיים הרגלת אותם לספוג את הזעזועים, ואנשים המודרניים היום לא עושים את הפעילות שהם מאמנים את השרירים שלהם לספוג את האנרגיה, והם גם חיים על משטחים קשים, על בטון, על... על משטחי, על פרקט, על, על אספלט, על זה אנחנו הולכים, על זה אנחנו גם רצים לרוב. עכשיו, בן אדם שלא רגיל לזה, אז אם לא היו לו נעליים שיספגו את הזעזוע, אז התאומים שלו לא מיומנים בזה, השירים ברגל לא מיומנים בזה. אז בעיניי מאוד חשוב הגמישות של הנעל. נעל ספורט שכן יש לה יכולת לה, להתגמש ולאמן את ה... להפעיל את השרירים בתוך כף הרגל כדי שיוכלו גם לספוג את האנרגיה. אז ויש... ההגבהה מאחור מתורנת? ההגבהה מאחור זה העובי של בולם הזעזועים לרוב. עכשיו זה גם נותן איזושהי הטיה קדימה שהסגנון ריצה שמתואר בספר בורן טוראן שם הוא מתאר את סגנון הריצה של האינדיאנים שהם מתאים את מרכז הכובד שלהם קדימה הם מתאים את הגוף קדימה ואז מרכז הכובד מושך אותם בפני עצמו קדימה ואז הם צריכים פחות אנרגיה כדי להזיז את המרכז המסה שלהם קדימה כי הם כבר בגלל הה... ההטיה קדימה יש להם את, ה... את הפור הזה ואז הם בעצם <חוק> לא דורכים עם העכב הניתוח של הריצה שלו אומר שהדריכה עם עקב דווקא בולמת את ההתקדמות. במקום לתת רק איזושהי דחיפה קדימה, הדריכה על העקב יהיה איזשהו משהו שעוצר את ההתקדמות שלך קדימה. אז הסגנון שהוא מציע זה רק על הכריות, רק לדחוף עם הכריות. אבל גם לנחות בסוף. לנחות בסב... על... על כל כף הרגל, לא על העקב בלבד. Mm -hmm. הוא מדל... מדלג על השלב של ההיל סטרייק. אה, אוקיי, הבנתי. Um, ועכשיו, אני לא חושב שאנשים בעולם המודרני שלנו יכולים לעשות את, ה... את השיפט הזה בצורה כל כך חלקה. זה אם המטרה אבל זה לרוץ באמת הכי מהר. המטרה או... היא לרוץ עם הכי פחות אנרגיה. למשך יותר זמן, כי האמדיאנים האלה, מה הם צריכים לעשות? הם צריכים לרוץ עשרות קילומטרים בשביל למצוא את הציד ולמצוא את האוכל, נכון. ואז לרוץ חזרה. הם רצים עשרות קילומטרים כל יום בשביל לרוץ מרתון הלוך ומרתון חזור ביום, זה כן. מה שהם עושים. הם גם פשוט רצים איזה ארבע שעות סביב החיה עד שהיא מתעייפת, כי הם, אנחנו לא החיה הכי מהירה בטבע, ואז כשהחיה עייפה הם תוקעים בת הכידון. הם, הם, הם צריכים פשוט. להיות... להתעייף לאט יותר מהחיה בשביל לשרוד. אז זה מאוד שונה מהחיים המודרניים שאנחנו, אין לנו את הזמן לרוץ כל כך הרבה זמן, אין לנו את הסביבה של משטחים שהם גם כן קצת סופגים אנרגיה, ואין לנו את האיכלום לריצה, האיכלום של הגוף. הנעל עושה לנו איזשהו פיצוי על זה. ובלי נעל, ואני רואה המון פציעות של אנשים שנועלים נעל שהיא לא, לא נוחה, לא טובה, שלא מבולמת זעזועים, ואומרים לי, התחיל לכאוב לי כשרקדתי בחתונה בנעל אלגנט, לדוגמה, או נעלתי נעל צרה הלכתי כל היום, כאילו, זה בעיה כשזה בא בבת אחת, אין לי ספק ש... הייתי רוצה לעצמי, ואני בטוח שהרבה מהאנשים הרגילים היו רוצים בשביל עצמם, שהגוף שלהם יהיה מסוגל להיות אה, ליותר ממה שהוא יכול היום, למצות יותר את הפוטנציאל הטבעי, והפוטנציאל הטבעי שלנו זה שרירים יותר בולמים אנרגיה, אה, אה, תנועה שהיא יותר הרמונית, שהיא יותר מתוזמנת ומתוזמרת ל, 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 לתנועה שלנו. Uh, וללכת עם, uh, בצורה שהיא uh, יותר טבעית ויותר uh, בטוחה ושפחות סיכוי להיפצע במהלך הפעילות היומיומית שלנו או הספורטיבית שלנו. אנשים שרוצים לעשות ספורט כי זה בריא לגוף, לנפש, uh, כדאי שיכינו את הגוף של עצמם לזה. בהדרגה, לא בבת אחת, דברים שאתה לא רגיל לעשות, מישהו שהיה כל היום במשרד ולא יצא החוצה, אני כשסיימתי התמחות, בזמן התמחות לא כל כך היה לי זמן ואנרגיות לעסוק בפעילות גופנית. אחרי זה ניסיתי לחזור לקרב מגע וגיליתי שהגוף שלי כבר לא גמיש ולא סופג את האנרגיות כמו פעם וכאב בכתף שהיה לי מסתדר מאימון ראשון בשבוע לאימון השני בשבוע אני מתחיל לסחוב אותו שבועיים ולא חצי שבוע ואחרי בריח על הצוואר והמשיך לכרוב לי הצוואר שבוע שלם אז הבנתי שזה כבר לא בשבילי או שאני אעבור אחזור לזה מאוד מאוד בהדרגה או שאני אוותר על זה ואני אזהר בשביל להימנע מפציעות אז מחפשים משהו אחר אין מה לעשות כל אחד ו... ומה שהוא גם אוהב אנשים מתים, שואבים שחייה, זה עוזר להם לשקט הנפשי, זה עוזר להירגע, זה עוזר מנטלית. אני לא, לא מסוגל אישית לשחות הרבה, אישית. אז לי זה לא מתאים, אז חיפשתי משהו. אתה חושב אבל שכל ההתקדמות הזאת, וזה שנייק ודידס יצרו את ההנהלה המודרנית הזאת, ולקחו אותנו לכיוון של הנהלה שדופקת לנו את הגוף, או לא יודע אם דופקת, לא, כאילו, היא מנוונת. מנוונת לנו את הגוף, נכון, צודק, יותר נכון להגיד ככה. היא עוזרת לנו, היא מפתה אותנו להתנוון. לגמרי, נכון. זה כמו האורח חיים היושבני שאנחנו מנהלים, כאילו... אבל אם תיקח או... מישהו שהוא מתאמן אה, גם יחף, ואז תיתן לו את הנעל הזאת לתחרות, והנעל הזאת יכולה לאגור את האנרגיה בדריכה ולשחרר ול... אותה כמו קפיץ, אז זה נותן לו איזשהו אדג' אה, בתחרות עצמה. תשמע, אני, אני, אני כנראה, אם mm -hmm. אני ארוץ במשטח על האספלט, אז כן, אז... אני לא ארוץ הכי מהר שלי, כי אני צריך להתחשב באימפקט ובכמות האנרגיה שאני דורך, כי גם אני לא רוצה להיפצע, וגם אני לא יודע מה יהיה על האספלט ואיזה זכוכיות יהיה ועל מה אני אדרוך. וכנראה שאם הייתי רץ עם נעל, אז כן, הייתי אולי רץ יותר מהר ולא מפחד. נכון. ולחשוב על מה יכול לפצוע לי את הכף רגל. נכון. זה דברים שאני חושב עליהם כל הזמן. אבל אם הייתי רץ עכשיו על דשא והיה לי מרתון על דשא, כנראה שהייתי רץ הכי מהר שלי והייתי יכול לרוץ. אפילו כמו שאני רץ הכי מהר עם נעליים או עם סנדל או עם כל דבר או, כזה. או נגיד ריצת חמשת אלפים מטר באיצטדיון שאתה יודע שהוא נקי ואין שם מסמרים או זכוכיות. לגמרי. גם היית יכול אחרי כלום מסוים של הרגל. נכון. אז כן, אז, <laughs> אני חושב שהתעשייה של הנעליים, יש יתרונות, יש חסרונות. אנחנו היום... ללכת על אספלט רותח ביום קיץ ישראלי, זה בעיה. אתה לא יכול לעשות את זה. אנשים מקבלים קביעות. נכון. אני בתור אחד שהלך כל... כשאני הולך כל השנה יחף, אז התרגלתי. כאילו, נראה לי בסוף... האור שלך היה מספיק עבה, כן, בשביל לעמוד בטמפרטורות גבוהות של אספלט אפילו. נכון. אבל אני אגיד לך שאני מטפל גם באנשים less fortunate, אנשים שיש להם סוכרת וסיבוכים של הסוכרת. היה לי מישהו, ש... אנשים שמאבדים את התחושה ברגל, וואו. בגלל ההזנחה של הסוכר. <אז> מספיק זמן אתה מזניח את הסוכר, העצבים נפגעים. אם העצבים נפגעים, גם התפקוד של השרירים נפגע. והעיוותים, מתחילים להיות עיוותים של קשת גבוהה, ואצבעות פטישיות, ומאבדים את התחושה ברגל, מה זה אצבעות לא אשכח... פטישיות? שהן נראות ככה מתבלטות כלפי מעלה בחלק, במפרק הקרוב והטיפ והצ... למטה יכול גם כן להשתפשף. אני לא אשכח בן אדם אחד שהגיע אה, אחרי אה, שהוא טייל אה, אה, ביום שבת, הוא אה, גר ליד פסי רכבת, היה שבת אז אין רכבות, החליט לטליל על פסי הרכבת, הלך הלך. באיזשהו שלב היה לו חם, אז הוא, הוא גם חלץ את הסנדל, או שנקרא לו סנדל, אז הוא החליט שהוא הולך יחף על פסי הרכבת. <אד> עד שהוא התחיל להריח משהו שרוף. <אד> והוא הגיע בלי אור של שתי כפות הרגליים, <אד> <שלו. אד> הרגליים שלו, פשוט סטייק, הוא עשה מהרגליים שלו סטקים, <אד> בגלל שהוא איבד את התחושה. <אד> ואתה מבין שאם היה לו אור עבה, אולי זה לא היה קורה. מצד שני, בן אדם עם uh, חוסר תחושה, הוא לא יכול לעשות את הדברים האלה. והאנשים עם הסוכרת, הם צריכים את הנעליים בשביל להגן על הרגליים שלהם, לדוגמה. זה אנשים שאסור להם ללכת יחפים, כי הם יכולים לדרוך על זכוכית או על מסמר. יש אנשים ש כאלה, שכל שנה יש לי זה ארבעה-חמישה כאלה. שהולכים, דורכים על מסמר, נכנס דרך הנעל לתוך הרגל. יו. והם לא מרגישים את זה, וממשיכים ללכת כאילו כלום לא קרה. יואו. מגיעים הביתה, ואז הם בודקים, ואז הם רואים דם. ואז הם מתחילים לבדוק מאיפה הדם. היה לי מישהו ששלושה ימים הלך עם הבורג שנתקע לו דרך הנעל, ובסוף הוא אמר לבן שלו, תבדוק למה הגרב נתקעת לי כל הזמן בנעל. יואו. שלושה ימים. Heimane. מאז שהוא הלך לאתר בנייה. ברור לך מה הנזק שיכול להיות בין כן. לרגל כזאת. ברור לי. Uh, אני גם מפחד uh, מאנשים שבאמת העור שלהם לא מספיק כבה, mm. ואחד הדברים שאני פחות אוהב לעשות זה להתחיל לחפש גופים זרים ברגל. Mm. קוצים, זכוכיות, uh, דברים שלא רואים ברנטגן, אתה יכול מפות? לחפש ולחפש ולחפש, ואתה ואת, עושה נזק, אתה מרגיש שאתה עושה נזק עד שאתה מוצא את זה. Mm. לא ניתוח שכיף לי לעשות. זה מה נתקל בו הרבה, וגם אנחנו בקהילה שרצים מחיפים, זה עצמים זרים שנכנסים, זה בעצם הפציעות היחידות שיש לי מאז שאני רץ יחף. זה פעם, הנה, לפני יומיים נכנס לי משהו לרגל, אני לא יודע להגיד לך עדיין מה זה. כאילו, זה או חטאך או זכוכית, וגם היה לי מקרה שחזרתי מרומניה לפני חודש, הייתי בטוח, תמיד חברה שלי באה ומוציאה ועושה לי ניתוח קטן, מוציאה לי בדרך כלל איזה שבב זכוכית, והפעם זה כל כך כאב לי ולא הבנתי. לא מצאנו שם כלום, זו הייתה הפעם הראשונה שנתקעים. כי העור שלך הפעם אחרי המילואים הוא יותר דק. נכון, זה נכון. ורח, יותר רך ודק. אז בעצם לא מצאנו שם כלום, ואחרי שבוע הבנתי שזה היה חתך ולא זכוכית. אני הייתי בטוח שהזכוכית נכנסה לי עמוק עמוק עמוק. נכנסה ויצא. יכול להיות, אבל כאב לי כל השבוע, אבל כן המשכתי לרוץ, פשוט מצאתי מנח שאני לא אדרוך על החתך. וזה נעלם. לאט, לאט. <עזור> אז מה שעזר לי מאוד זה ללכת ל לים ולטבות את הרגליים במלח, מאוד עזר לי עם הפצע, וכן, זה פשוט נעלם לי בסוף. אבל אני יכול להגיד לך שכבר עכשיו, אני לפני יומיים דרכתי על משהו, ותאמת שלא בדקתי עוד מה זה. אבל... כשהאור <עזור> מתאבא... <עזור> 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 הרבה מאוד מהגופים הזרים שנכנסים לשכבות החיצוניות של האור, אז הם נפלטים, האור פולט אותם. אם הם לא חודרים כולם דרך השכבה שמצמיחה את האור הקשה, את האור. בבסיס יש לנו שכבה שנקראת דרמיס, שהיא מצמיחה את האור, והתאים נדחקים החוצה. זה השכבה של האפידרמיס, זה תאים שהולכים והם מתים. וכשאתה דורך ודורך ודוחס אותם, כשאתה יחף, אז, אז האור נהיה עבה. ברגע שהקוץ נשאר בחלקו הגדול באפידרמיס, אז התאים ממשיכים להתחלק ודוחפים אותו בעצם החוצה עם, הגדילה שלה, עם, ה, עם הזמן. אז בסוף הגופים הזרים יכולים להיפלט במנגנון די טבעי. וואלה. הבעיה אם זה נתפס מעבר לדרמיס, בתת-אור, זה... ולא נפלט, אז שם גם העצבים, אז שם זה, זה גם כואב. <אז> אם זה לא כואב, אז כנראה שזה לא עמוק, אבל שוב, עכשיו... אין, שוב, יש כל אחד את הכאב שלו, אי אפשר. אם לעשות. עכשיו מישהו בהליכה או בריצה יחפה, נתקע לו משהו, עדיף שהוא יעצור במקום, יבדוק מה... כן, אני ראיתי אנשים שממשיכים לדרוך בדיוק בזווית הנכונה בשביל לדחוף את זה עוד יותר עמוק. Okay. <laughs> לבדוק האם זה בחוץ ואפשר למשוך את זה, או שזה כבר בפנים ואין כבר מה לעשות. אם זה כבר בפנים, אם עדיין... אם זה כבר בפנים, אז כנראה שתדרוך זה לא ימשיך לדחוף את זה פנימה, כנראה. Mm -hmm. שוב, תלוי, תלוי בזווית, תלוי בזה. אני תמיד ממשיך לרוץ, <laughs> אני באידיאל של להמשיך לרוץ. השאלה אם כאילו מעניין אתה חושב שעדיף לי להפסיק את הריצה באותו רגע ללכת הביתה לטבול את הרגל במים חמים. בוא נגיד את זה ככה הכוחות שעובדים על הרגל בריצה בנחיתה זה פי 3-4 משקל גוף. בהליכה זה פי 1.5-2 משקל גוף זה ה-ground reaction forces זה כוחות שהרגל רואה מהרצפה והרצפה רואה מהרגל בשביל לנטרל את המשקל גוף שלנו בתאוצה לכיוון הרצפה. Uh, אז אלה כוחות שדוחפים את הגוף הזר <laughs> פנימה. <laughs> אז אם אתה עובר אל ההליכה, הכוחות קטנים יותר. הבנתי. Uh, אני לא יודע, זה תלוי מאוד במיקום של זה, תלו, אם זה באור הרך של הקשת, אולי זה פחות, אם זה בעקב, אז אולי זה יותר, אם זה בכריות, אולי זה יותר. קשה לי לתת איזשהו כלל. אני באופן עקרוני, uh, אם, אם יש סכנה שאתה תמשיך לרוץ ותדחוף את זה יותר פנימה, אז, אז עדיף לא, כי אז אתה לא נותן לזה גם את הצ'אנס לצאת החוצה, להיפלט לבד. Mm -hmm. אבל אם אתה לא רואה את זה ואתה לא, אתה מעביר את האצבע ואתה לא מרגיש את זה בולט, אז כנראה שזה כבר אה, נכנס כולו, ואם תדרוך אז... רוב הסיכויים שאתה לא תדחוף את זה יותר עמוק, evet. כנראה, כנראה. ומה השלב? אבל שלב... זה, הכאב אומר לך. אם, יום, אם זה כואב לך, אז תימן לא שזה חדר את הלטת עור. את ואם אתה מרגיש שזה יותר כואב, אז כנראה שזה נכנס עוד יותר עמוק. אז תשים <אז> לב, זה, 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 זה איזשהו טיפ, אני, זה לא כלל. אוקיי, ומעניין אותי אנשים שמאזינים לנו ושואלים את עצמם, מה השלב שאני אומר, רגע, אני צריך כבר ללכת לאיש מקצוע מאשר לא? כאילו, מתי לשיח, אחרי שלושה ימים, אחרי שבוע, מתי זה כבר המוגזם של... הבעיה שלנו זה עם גופים זרים שמכניסים איתם זיהום. ברגע שמתחילים לראות עודם, התנפחות, החמרה בכאבים, בגלל שהזיהום גורם לחומציות ברקמות. ברגע שמופיעה איזושהי הפרשה של מוגלה או משהו כזה, אז חייבים להוציא את זה כמה שיותר מהר, ואין אפשרות לחכות. אם לא רואים סימנים של זיהום, אז אפשר לחכות, אולי זה יצא לבד. ויש רפואה דחופה של אורתופדיה, כאילו? סתם מעניין תהיה מישהו עכשיו במוקדים ובחדרי מיון אפשר לעשות איזושהי סקירה ראשונית, כן, לא. אתה יודע, יש למשל פגיעות של אנשים שחוזרים מאילת. אוקיי. נחש מה, זכוכיות, קיפודי ים, קיפודי ים, אתה יודע שכולם הלכו. זה המון המון קוצים קטנים, כן, שלהוציא אותם זה... אתה יודע שהם ברחו מהמפרץ. מי? הקיפודי ים? כן, יש שם כל האלבוגים ברוב העולם הולכים ונעלמים, אבל זה המפגש שעכשיו שמנסים מלחמה להחזיר אותם. אבל כן, אני מכיר את הבעיה, קרה לי לא מעט פעמים, אני גר באזור, אני מיוטבטה במקור, ולא מעט פעמים, אורחים שבאים אלה, דווקא נכנסו איפה שכתוב לא להיכנס, ודרכו על כיפודי ים, ולא עם סנפיר או משהו עם רגל יחפה. כן, אז אין לנו הרבה מה לעשות עם זה, עם הקוצים בעומק. אם יש קוץ שבולט החוצה, אז תוציא אותו. אם יש קוצים שאתה יכול להגיע אליהם, תוציא אותם, אבל... להתחיל להוציא 12 קוצים קטנים כאלה שצריך להתחיל לעשות חתך על כל אחד וזה לא, לא מומלץ, אלא אם אפשר שהגוף יפלוט אותם לבד, עדיף. <עדיף> זה בגדול המדיניות. אבל קיפוד ים זה ישר להגיע למיון, לא? קיפוד <עדיף> כי שתן... ים זה לראות שזה לא מזדהם, שזה לא טטנוס, זה... <עדיף> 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 זה לא צריך, <עדיף> <עדיף> זה לא יונק. אבל אני לא חושב שצריך, זה לא, זה, לא, זה לא משהו שזה, זה לא משהו שהוא חד משמעית יזדהם או יעשה לך איזה משהו, אבל מקובל כן לתת איזושהי אנטיביוטיקה למנוע זיהומים. מה ו... המקרה הזה ו... וטטנוס, ש... כן לא? שהגיע אליך, או לא יודע, מקרה שלא תשכח בחיים. הקריירה שלי גם היא כוללת חצי שנה של כירוגיה כללית ובדיוק לפני כמה ימים דיברנו על סיפורים, סיפורי קריירה כשהחבר של נוגה שאל אותי אתה משתעמם? לא משתעמם מהעבודה שלך? עבודה של רופא היא מאוד... היו לי, קרו לי דברים ביזאריים שאתה לא מאמין סיפורים באמת מעניינים אה... נראה לו בחורה. לא, לא. בואי נשמור על מי שאולי לא יהיה לו נעים. אבל בכף רגל יש הרבה מקרים ש... כמו שאמרתי על החולים הסוכרתיים ש... הם בכללי לא מועץ להם ללכת יחפים, כי אם הם נחתכים גם הם יכולים לסיים... גם מערכת החיסון שלהם מאוד מוחלשת. כן. בגלל ה... החוסר, במיוחד מי שלא מאוזן, מי שמאוזן משתפר ויש לי אנשים ש שברגע שהצלחתי לעשות להם את השיחת סתירה, אני קורא לזה שיחה של סתירה בפרצוף כי אני רואה בן אדם שהוא לא שומר על רמות הסוכר והוא צובר נזקים ואני לא יכול לעמוד ולצפות בזה מנגד אני צריך להסביר לבן אדם, לא בטוב, שהוא הולך, ש-90% מהאנשים שמאבדים את הרגליים והם קטועים, זה לא מתאונות דרכים או מפציעות קרביות, זה אנשים מסכרת. תשעה מעשרה, גם היום, אחרי שכל הפצועים... לא מפציעה, אבל כי אנחנו מדינה שצורכת הרבה סוכר, ואנחנו לא נלחמים בתופעה, ואנחנו סובלים מסוכרת. עכשיו, מה, <חלה> איזה, מגזר, איזה מגזר סובל מסוכרת? כנראה רוב המגזר. יש שני מגזרים בארץ שהם, שהסוכרת היא מאוד קיצונית אצלם. אני גם מוסיף עוד, אבל המגזר הערבי והאתיופים. גם חרדים, לא? החרדים, כן, החרדים גם, גם, אבל יש יותר ויותר מודעות. עכשיו כשרבנים... נכנסים ואומרים, תתחילו לעשות פעילות גופנית, הם, mm -hmm. הם מושמעים, הם עושים פעילות גופנית. וואלה, מעניין. Uh, וואל אבל אחרי. כן, בגלל האובזיטי, הסוכרת קשורה להשמנה. Mm -hmm. סוכרת טייפ <שמע> 2, שיש השכיחה, mm -hmm. קשורה להשמנה. היא לא קשורה לעישון, אבל העישון מכפיל את הנזקים. בצבא מדברים על מכפלת נזק, מכפלת mm -hmm. כוח וזה. זה מכפלת נזק. עישון וסוכר לא מאוזן, מכפילים את הנזקים לכלי הדם בגוף. אנשים לא מבינים שזה שהם מעשנים עושה להם פי שש וגם סוכרתיים. כל אחד בפני עצמו בערך פי שש, פי חמש, יותר התקפי לב, יותר אירועים מוחיים. שזה שני, שני הדברים האלה שציינת, כאילו אני אומר גם הסוכרת גם העישון זה משהו שהישראלים מאוד סובלים ממנו. כן. כן, מאוד... כן. מ... עכשיו, אנשים שהם גם סוכרתיים וגם מעשנים, וואו. <ע> מגיע להם סתירה, לא? כן, okay, אני מסכים איתך. אז, אז אני, אני משתדל לתת להם את הסתירה, בצורה אז... של נאום שמסביר להם איך הם חוטאים ופושעים כלפי עצמם והמשפחה שלהם. אז עניין אותי, השאלה שאני רוצה לשאול אותך אחרי זה, זה, הם מקשיבים למומחה? כאילו זה מפיל להם את האסימון שעדיין לא? יש לי לא מעט אנשים שהפסיקו לעשן אחרי שאני עשיתי להם את השיחה הזאת. <אח> ואחרי שהם ראו שהם איבדו אצבע ברגל ושהם יכולים לאבד הרבה יותר מאצבע. יכולים לאבד את כל הרגל, יכולים לאבד את העצמאות שלהם. Mm -hmm. זה חד משמעית משהו שנותן פרספקטיבה לאנשים שלא, זה לא משהו בתיאוריה. הרי יש את הנטייה לומר לי, זה לא יקרה. אבל ברגע שאתה רואה שזה כבר על סף הדלת שלך, הדלת שלך מסומנת כבר, אז אולי תעשה משהו, משהו קיצוני, ניתוח קיצור קיבה, להוריד במשקל. לקחת את התרופה שמורידה במשקל האוזנפיק ודומה ו... וואי, איזה נורא זה. התקירה זה... מצ... הזאת הדעזעתי זה... מזה, יש זה? יש אנשים זה... שזה פשוט משפר להם את ה... איכות החיים, זה מוריד להם במשקל, מאזן להם את הסוכר. יש אנשים שירדו במשקל משמעותית, הורידו 20 קילו, 20 ומשהו קילו, פתאום... לא צריכים את הכדורים, הסוכר שלהם מאוזן. אבל זה היה תופעה. ראיתי אנשים כאלה. התופעה הזאת, כאילו, הזריקה הזאת הייתה מועדת לאנשים סוכרתיים, ופשוט אימצו את זה להרזייה, לא? המוזנבית. זה, זה בעיניי uh, abuse. כן. Okay. אני ראיתי לא... היום אני חושב בוויינט איזו כתבה על דוגמנית שהתחילה לקחת את האוזנפיק, לא סוכרתית בכלל. לא, זה הזיה, זה, זה... זה כל ההוליווד וזה, ראינו מסון, על זה מסון, על מלא מסון, מלא כתבות בזמן זה... האחורי. מה זו אנשים... הזריקה הזאת? מה? מה זה הזריקה שעוזרת בהפרטת משקל. זה נכון, הפתרון שלה זה לסוכרתיים, אבל בכללי, כי זה זריקה לסוכרתיים ממה שאני הבנתי. לא אינסולין. לא, זה לא אינסולין. זה קבוצה חדשה של תרופות לסוכרת. הבעיה שנהיה... ניתנת בזריקה פעם בחודש, בשבוע, חודש, לא זוכר, אבל... זה נהיה טרנדי. זה נהיה טרנדי, זה נהיה הדבר... ברגע שזה, אנשים הבינו שזה עוזר להם לרדת במשקל, וככה גם כן עוזר להם לאזן את הסוכר עוד יותר, אז התחילו לקחת את זה בשביל לרדת במשקל. אילון מה, אז כל האנשים הכי מוכרים התחילו להשתמש, אבל יש איזו תופעת לוואי, ופתאום זה גורם להם להיראות כמו שלדים, או ממש אנורקסים, וגורם להם למלא כימותים, יש לזה תופעות לוואי באמת נוראיות. הוא מפרק את השומן או משהו. השומנת טורי, זה הכימותים. כן. אני נחשפתי לזה רק לפני איזה חודש, שמעתי על הדבר הזה והזדעזעתי, הזדעזעתי וגם חברים טובים שסיפרו לי שהם לקחו את זה או ניסו את זה אני חושב שצריך להשאיר את זה בגדר האינדיקציות של לשמן זה נועד, אני לא הייתי מתעסק עם זה בן אדם בריא, לדעתי לא צריך לקבל את התרופות האלה. אני מסכים איתך, מסכים לגמרי. זה לגבי האוזנפיק, התחלנו מאיזשהו נושא אחר, כן, לא את, את לדבר על כל הסוכרת וזה, ודיברנו על הפציעות של הסיפורים ביזאליים. אז התחלנו ממקרים שאני לא אשכח. כן. <laughs> <laughs> אז כן, היה מישהו שאני לא אשכח אותו, <laughs> שבעצם טיפלתי בו, שהוא לא היה מסוגל להיות בבית חולים, היה טיפוס מאוד קשה, מאוד קשה. <laughs> רווק בשנות השלושים של חייו, גר עם אימא שלו, והוא היה <coughs> עם מצב מאוד קשה, סירב לקטיעה בכל, בכל צורה שהיא, ועשיתי את המקסימום ולא הצלחתי בסוף לשמור על הרגל שלו, הוא בסוף הגיע לקטיעה בעל כורחו, והוא לא בחיים, אבל זה מישהו ש... שבאמת היה, היה סיפור אה, בן אדם אינטליגנטי אה, שהיו לו בעיות נפשיות שהוא לא היה מסוגל להיות בבית חולים הוא עשה הכל כדי להתחמק מאשפוז בבית חולים אה, זה פגע בטיפול שלו ו, אה, הוא הגיע אל הקליניקה הפרטית, למרות שאני לא מטפל בפצעים בקליניקה הפרטית שלי, אז מעבר לשעות עבודה, מעבר לזה, ומה שנקרא פרו בונו. בסוף ללא, לרוב לא לקחתי ממנו כסף, אבל הכבוד שלו הכריח אותי מדי פעם כן לקחת כסף, אבל זה טיפוס שהיה מאוד... מאוד קשה, יש כמה טיפוסים כאלה שקשה לטפל בהם, שאתה חייב לרקוד לפי החלל שלהם, אתה ממליץ להם על משהו, זה, זה האופי שלי, אולי יש הרבה רופאים שאומרים זה מה שצריך לעשות וכך צריך לעשות, ואולי הוא היה עוד בחיים, אבל הוא לא, אי אפשר היה לשכנע אותו, ממש, הוא היה מאוד מאוד קשה, הוא היה גם אפילו עלי מילולית כלפי צוות במהלך אשפוזים. <ווה> ברמה כזאת, וגם לא יכולתי להחזיר אותו לאשפוזים בצורה כזאת וזהו, זה מישהו שאני זוכר אותו. אבא, הוא רצה משהו מצחיק. הגעת למה שעשו. משהו לא פסימי. זה מה שזוכרים, הכל טוב, מה? החיים, בחיים עוד לא הכרתי מישהו שלא מת. עוד לא נולד מישהו שלא ימות. והיום הנטייה של אנשים היא לחשוב שהרפואה יכולה להאריך חיים עד אין סוף. אז לא. <laughs> לא. והטיפול במטופלים הוא עבודת צוות. זה גם אתה, הרופא, כרופא, <laughs> וגם המטופל צריך לעשות את חלקו. עכשיו, כרופא צריך לתפור את הטיפול המטופל, לנסות להתאים את הטיפול, לנסות להתאים את ה... את ה... כלומר, uh, אתה קולט את דברים. האופי של הבן אדם, איך לגשת ו... אליו, מה להגיד, איך להגיד. כן, קודם כל צריך להבין שזה בן אדם שיש עם מי לדבר, שאפשר להסביר לו באיזה רמה אפשר להסביר לו, באיזה רמה הוא יכול להבין, ואז להסביר ב-level המתאים ולתת את האופציות. יש לנו אופציה טיפול אחת, יש לנו אופציה טיפול שנייה, יש לנו אופציה טיפול שלישית. Uh, ממה שאני מבין, לך, uh, בגלל הבעיה שלך, יתאים ככה וככה. וזה אפשר לשמור לעשות אחר כך אם, אם זה לא ילך. Mm -hmm. לא חייבים ללכת קודם לעשות ניתוח. קודם ננסה לעשות טיפול של מדרס, קודם ננסה טיפול אחר. Mm -hmm. uh, אני מאוד מאמין במכניקה של הרגל mm -hmm. ובאפקט mm -hmm. של ה... של המכניקה, של אורתוטיקה, של מדרס, של, של סוג נעל או, או כן או לא, של רפואה משלימה, של, של מצב רוח, של, של אפקט נפשי על התפקוד של הגוף שלנו. ריפוי עצמי. ריפו עצמי, עם עזרה מהחברים, mm -hmm. מהרופאים, yes. מהצוות, mm -hmm. ואני... פחות מאמין ב... אוקיי, ניתן לך משכך כאבים, זה יפתור לך את הבעיה. Mm -hmm. אוקיי, ואחרי שיפוג גם משכך כאבים, פתרנו את הבעיה, mm -hmm. וניתן תרופה מפחיתת דלקת. אוקיי, אחרי שהאפקט של הפחתת דלקת שוב מוגבל בזמן. בדרך כלל כמשכך כאבים, יפוג, אז תהיה שיפור. צריך להיות ריאליים לגבי ההשפעה של תרופות, צריך להיות ריאליים לגבי הכוח של פיזיותרפיה, של מדרסים, של כל אפקט שאתה שם בפני המטופל כפקטור בטיפול שלו. זה פלסטר? שלו. כאילו, זה פלסטר? לא <עלה>, יודע, לשלוח למישהו למדרסים, זה לנסות לא, עליו, לא. זה הפתרון הנכון. לא, אם יש היגיון, אז כל דבר יש לו מחיר גם. המדרסים, יש להם עלות מסוימת. כן, זה לא נהיה עשייה שלמה המדרסים? זה תעשייה, יש לצערי חוסר אחידות ב, ברמה של ה, של המדרסנים. אני הפסקתי להתבייש להמליץ mm -hmm. על מדרסן כזה או אחר. ראיתי הרבה פעמים עבודות שהן לא, לא מצאו חן בעיניי ב-level של אני מבקש מדרס עם אלמנט כזה וכזה וכזה, ואני רואה שעשו מדרס ש... לא כל כך רלוונטי לבעיה של המטופל. אני, אני מצפה ממדרסן יבין את ההבחנה שאני קבעתי ויבין את האלמנטים שאני רוצה במדרס וידע להתאים את החומרים ואת העיצוב של המדרס בהתאם. ולא כולם עומדים במשימה. תשמע, ברור לי שאני בצד השני ואני הקיצון, אבל לי זה נראה הזוי, כאילו גם אצלנו בקהילה של הארצים היחפים והיחפנים, אנחנו כאילו קוראים לנעליים גבס, אנחנו קוראים לזה משהו שעוטף לנו את הכף רגל ואנחנו לא באמת צריכים אותו, אבל ברור לי שזו דעה שהולכת נגד הזרם ואנחנו... לך אני לא ארשר מדרס, כי אתה... לך זה לא יתאים. לכן אני אמרתי, צריך להתאים את זה למטופל. מישהו שהוא עורך דין והוא לא... אבל תשמע, אני לא הייתי, אני לא הייתי, כאילו, התקופה שהכי התנוונתי בה זה היה בשירות צבאי, כשנתקלתי כש, בנעל צבאית ועברתי מסלול שלם בפלס"ר ולא היה לי, חוץ מלצאת סופש הביתה זה הזמן היחידי שיכלתי ללכת יחף. אז שם <אח> כף רגל שלי הכי התנבנה בעולם. ועכשיו שחזרתי אחרי שנחשפתי כאילו למילואים ולמלחמה, חזרתי <אח> עוד פעם כמו להיות חייל סדיר, אז המזל שלי שאת שה... הנעל הצבאית, ש... הבלביאל, שמייצרים את הנעל הצבאית הרגילה, הם יצרו נעל צבאית ברפוט, שאני לא יודע איך הייתי שורד את המלחמה עם הנעל הרגילה. כי התרגלתי לכל כך להיות מלי, אני גם, אני ממש קיצוני ובקיצון שאני כבר לא הולך עם כלום על הרגל, אני רק בגלל 7 אוקטובר נעלתי שוב פעם נעליים, לפני זה יש לי רק סנדל בארפות שאני הולך איתו. אני ממש בקיצון של להתגייר מנעליים, אני שוב פעם אני לא אומר שזה נכון או שאני מומחה למשהו. לא נכון לכולם, לכל האוכלוסייה, אבל אני חושב שכן, אם היה לי אפשרות, אתה יודע, אני רופא, אני לא יכול ללכת יחף לפני המטופלים שלי. Mm -hmm. בבית חולים יש uh, מחטים, כן, זיהומים, יש פה, בבית יש חולים זיהומים, אני גם אני... מבין, אי אפשר, uh, אז uh, אני בבית הולך יחף, mm -hmm. בחצר הולך יחף, uh, הרבה פעמים בפארק, mm -hmm. אבל... Uh, אתה היא... ממליץ, לכל... אתה ממליץ ל... לאנשים להתקרקע? כן, mm -hmm. אני חושב שכן. כמובן לבחור את המקום, כן? לא לעשות את זה במקום של מכרעת כלבים. כן, אבל... במגע עם כדור הארץ עדיף, חילוכול ים או... כן, אז הנה התיאוריה שאת סיפרת לי על הנושא של ההרקה, של המעבר של... איפה את חווה את זה? איפה אני חווה את זה? את ההתקרקעות, זה משהו יומיומי אצלך? זה משהו ש... אני מה זה מנסה? את מרגישה את ההבדל בין קירקוע ללא קירקוע? ברור. מרגישים קודם כל בנפש איזה שחרור. Mm -hmm. טוב, זה גם האפקט של הים, של מה שאתה רואה, של האוויר, okay. וזה... וגם פיזית. אפשר, אני יכולה לשכב על החול, וממש להרגיש איך משהו, משקל יורד ממני. Mm -hmm. כאילו איזה קלילות כזאת, פתאום השרירים מרגישים יותר נעים, יותר רכים. ממש תחושה אחרת. אני ממש דשל, מבין אותך, כן. Okay, אפשר אחלה... לתת לך דוגמה מהקולנוע? כן. Okay. אתה זוכר את הסרט uh, "Die Hard"? Okay, אוקיי, לא, לא מצלצל לי. אני גם לא מכירה. אוקיי, מת לחיות עם ברוס וויליס, הסרט okay. הראשון שלו. בחמש דקות הראשונות של הסרט, ברוס וויליס, יש לו חרדת טיסה נוראית, הנוסע שלידו נותן לו טיפ. כשאתה יוצא מטוס, תחלוץ את הנעליים ותעשה... ככה עם האצבעות של הרגליים על השטיח של המלון. ואז הוא עושה את זה ואומר, son of זה משחרר אותו, את כל המתח. אני יכולה להגיד, כאילו לעשות יוגה על מזרון, זה נעים, אבל פתאום לעשות יוגה על דשא, זה כל כך אחרת, אפילו לעשות תנוחת העץ. אתה מכיר שעומדים על רגל אחת, כאילו הכף רגל כל כך יודעת יותר... להיות יציבה על משטח שהוא לא שטוח, ופתאום אתה מרגיש איך אתה יכול להעביר את המשקל לאצבעות בצורה יותר נוחה. איך כי אתה ממש יכול להיעזר בכל כך הרגל. על הרצפה את מתקרנת. כן, זה כל כך שאני פתאום אני יכולה לעמוד שעה, לא לזוז. כאילו, היציבות, הבלנס התיאוריה לא לגמרי ברורה לי למה על עץ, זה גם על דק עץ זה עובד, ועל משטח אבן פחות. בטון. ההתקרקעות. כן, צריך מגע עם כדור הארץ בעצם, ובעצם מעביר את זה, אתה יכול גם להיקרקע, אתה לא באמת חייב רק עם הקף רגל, אתה יכול לחבק עץ, אתה יכול לגעת עם כל איבר בגוף בדשא או בכל ים, וזה גם חלק מהערקה הזאת, ובעצם אם כבר אנחנו נכנסנו לזה, אז בואו נסביר על זה. בעידן המודרני אנחנו חיים בבניינים עם בטון, ואנחנו נוהלים נעליים נעליים שמרחיקות אותנו מכדור הארץ, ומרחיקים אותנו מהקרקע, ובעצם אנחנו... כל היום מוגרים את כל המתח ואת כל היונים החיוביים, ואנחנו חייבים לפרוק את זה, באדמה יש לנו יונים שליליים, אז ברגע שיש מגע עם כדור הארץ, אנחנו פורקים את זה. הבעיה שבעידן המודרני אנחנו לא, אנשים לא פורקים. הם כל היום עם נעליים או עם סנדלים, אולי רק כשהם הולכים לים זה מתי שהם פורקים, וגם אנשים לא מקפידים ללכת כל יום לים, אז... אולי בגלל זה אנחנו כל כך נרגעים במקלחת, שהרגל ביי. נוגעת במים, ודרך המים כן. יש את הפירוק הזה. נכון. אולי היונים זה אלקטרונים? Mm -hmm. זה פשוט מטענים שליליים, שבגוף שלנו יש כל הזמן רדיקלים חופשיים, כל הזמן שומעים את זה לאכול אנטי-אוקסידנטים וזה, ויטמינים, mm -hmm. אז בעצם זה עושה את האפקט של לנטרל אותם, את הרדיקלים החופשיים, mm -hmm. באמצעות המגע. שכדור הארץ ממש, באמת כמו שאמרת, okay. נותן את האלקטרונים השליליים האלה. יש גם... רדיקלים חופשיים נחשבים אלמנט מסרטן ברפואה, רק ש... וואלה. כן, זה רעלים שיש לנו בגוף באופן טבעי, במיוחד עם האוכל שאנחנו אוכלים היום. נכון. והסטרס שאנחנו חווים באופן תמידי בלי לשים לב כבר. כל האורח חיים שלנו. כן, הוא מאוד משפיע אני חושב שזה משפיע אפילו מנטלית על מתח השרירים. אני חושב שיש המון המון בעיות של אורתופדיות היום, של כאבים פה וכאבים שם, שהם נובעים ממתח שרירים אה, כרוני, לא מבוקר. יש אנשים שמסתובבים עם אבחנות כמו פיברומיאלגיה, פולמיאלגיה ראומטיקה, כל האנשים שיש להם כאבים במפרקים פה, מפרקים שם בגלל מתח שרירים כרוני סביב המפרקים, כמו הקרסול שדיברנו. ואם אפשר לשחרר את המתח שרירים הזה, אז... חימום, דיקור סיני, עוזרים לשחרר מתח שרירים וגם uh, state of mind, סטטוס של הנפש. אנשים, הרבה אנשים בגלל איזשהו אלמנט uh, מלחיץ, אלמנט טראומטי בחיים שלהם, דברים כמו שאנשים נחשפו לדברות של השבעה באוקטובר. סובלים ממתח שרירים, מחרדות שמתבטאות במתח שרירים, שהופכת את, את הסבל הנפשי לסבל פיזי. זה גם הרבה הנשימה. אנחנו mm -hmm. לא שמים לב לזה, אנחנו יכולים לעצור mm -hmm. נשימה ממש בלי לשים לב. Mm -hmm. וזה גם היוגה לדעתי, זה מה שממש נותן את האפקט המרגיע לגוף, זה בעיקר הנשימה, ופחות התנועות והדברים הפיזיים. זה mm -hmm. פשוט להכניס אוויר, והחמצן הוא עושה את האפקט שלו. זה מושך את שאר השרירים בגוף, שרירי הש... העבודה שלה שרעפת והשרירים של האחרים הנש... של הנשימה, שרירי העזר של הנשימה. גם כן סוחפת איתה את שאר השרירים בגוף. כנראה, mm -hmm. זה ההנחה שלי שזה הטרוריה, אני לא יודע אם זה בדיוק. לא, זה גם השרים. מעניין, <שרים> אתמול דיברנו על זה שבמוות אז הגוף נהיה קשה, הטונוס שריר פתאום mm -hmm. מאוד עולה. זה נקרא ריגור נשום מוטיס. אם הוא ננשום למות, כאילו השרירים, זאת אומרת, התקבצות של שריר mm -hmm. זה... כבר מראה שאנחנו בדרך לא טובה. ואם mm -hmm. אנחנו מרגישים איזושהי התקשות בשרירים, אנחנו מגבילים את הכתפיים, לא מכווצים את הטוסיק שלא צריך, כאילו אני יכולה לשבת ולהרגיש שפתאום אני מכווצת בלי לשים לב. אם אני אביא את המודעות לזה ורק רגע, אוקיי, להרפות אני לא צריכה לכווץ בכלל, זה כבר משחרר ומרגיע ו... וחלק מזה זה בכפות הרדליים. Mm -hmm. חלק מזה. אם אנחנו הולכים בתוך נעל, ואנחנו צריכים לעבוד נגד הנעל. כדי להזיז את הנעל שהיא גם מתנגדת להתקופ... להתקפלות ולתנועה אז uh, יש לנו תנועה טבעית של הקשת שלנו כשאנחנו דורכים ממשתתחת, כשאנחנו רוצים להרים את הרגל אז היא צריכה להתרומם ולהינעל ואם אנחנו uh, עושים את זה נגד נעל או מול נעל אז אנחנו צריכים יותר כוח אם הנעל נוקשה, נעל גמישה יותר טובה בקטע הזה uh, אז זה גם כן חלק מהעניין אז יכול להיות שגם חלק צריך לעשות חלק מהיום ככה, חלק מהיום ככה, אני לא הייתי אומר לאנשים לזרוק את הנעליים ולא ללכת יותר עם נעליים, mm -hmm. אבל uh, אני כן חושב שלהתנסות, uh, לחשוף את הרגל, לתת לה להתאוורר, לתת לה לעשות את התנועות שלה בחלק מהיום לפחות, זה כן חכם, אני עושה את זה בבית, יש לנו מדרגות בבית, יש לנו פרקט בבית. אז, וגם בחצר, לצאת לחצר יחף. אני לא טורח לנעול נעליים כשאני יוצא החוצה מהבית לזרוק את הזבל, אבל כאילו, כן, צריך חלק ככה, חלק ככה. מעניין אותי לשמוע, מה אתה חושב על ההנהלת ברפוט שכבר לפני עשור נכנסה לחיינו והיום כבר יש מעל 150 חברות ברפוט בעולם? חברות או מוד... יש מעל 150 חברות כבר, תעשייה שעולה וגדלה, ברור שהיא עדיין לא, כאילו היא לא עדיין הכי חזקה. ואפילו ראינו את אדידס ונייקי שיצאו עם נעליים של אפס דרופ. ניו בלאנס כבר הרבה זמן. כן, גם ניו בלנס. מה אתה חושב על התעשיית נעלי בארפות? אני חושב שאם הם קצת ישקיעו בזה יותר, אז הם ילכו לדעתי עם הבריאות. אני חושב שזה דבר שהוא כן טבעי יותר. אתה חושב שזה שהעתיד שלנו יותר שם, שאנחנו כן נראה נטייה של זה, או ש... אני חושב שכן, אבל זה גם, אתה יודע, התעשיית נעליים זה גם המון עניין של אופנה. כן. זה המון המון עניין של אופנה ותרבות. <מח> אני לא רואה אנשים שצריכים לעבוד עם קוד לבוש מסוים, מתחילים, אנשים הולכים לעבודה עם עניבה. מה הרעיון הבריאותי בזה? אין שום היגיון בריאותי בזה, נכון? אתה יודע לך אבל שנעל ברפוט יש כבר לכל סוג כבר, כאילו שאתה יכול עכשיו לדמיין כאילו סוג של נעל ברפוט, כמו שאמרת לך עם הנעל הצבאית שהוציאו, אז יש וגם דברים שכבר נראים, אני לא איש אופנתי או משהו, אבל כאילו יש כבר נעליים שלא אופנתיות, חתונות למה שתרצה שהן ברפוט, כאילו. אני לא ראיתי, אבל אני מאחל בהצלחה, כי אני חושב שזה כן נכון. לגוון ולנסות, אני חושב שאנשים... זה נראה לך הגיוני שמייצרים כאילו נעל עם טאבינות יותר רחב, ושיש להם אפס דרופ, ויותר מקום לאצבעות. אני חושב שכן. זה נראה לך הגיוני כל הדברים האלו? זה הגיוני, אני אישית לא כל כך מתחבר לנעליים שבאות אצבע אצבע. זה אני גם לא, זה כמו כפפה. כי זה מייצר יותר שפשופים באצבעות, ושעלול לעשות שלפוחיות, אבל לא שאני ראיתי הרבה כאלה, כן? אבל uh, אני חושב שנעל שיש לה גמישות, היא הולכת עם, ה, עם הטבע של הרגל בסך mm -hmm. הכל. והיא חוסכת את, ה, את הגופים הזרים שדיברתי, mm -hmm. שזה מה, הדבר הכי מפחיד בעיניי ב, ללכת בערפות כן. Okay. ולרוץ בערפות. <אנ> <אנ> אתה ממליץ על זה <אנ> לפי דעתך כאילו מה שאתה חושב שיותר נכון שאנשים יעברו לה, להנהלה מינימליסטית או ששוב <אנ> <אנ> <שוב, נחל> גם <אנ> לזה גם לזה מבחינה מכנית זה דומה מאוד ללכת ברפוט <אנ> דומה מאוד קצת פחות את התחושה קצת פחות דרגה אחת פחות בוא נגיד <אנ> <אנ> אבל זה בדרך לשם אני הייתי. Uh, חושב שזה עוד אחת מהדרכים uh, לאקלם את הגוף, להתחיל ללכת עם הנעליים האלה חלק מהזמן, ואז, ואז ללכת בלי נעליים, ואז uh, להגדיל את הזמן שמשתמשים בהן וכולי. וככה לאקלם את הרגל, את, ה את השרירים שעובדים עליה, את השלד, uh, לעמוד בהליכות האלה. אני חושב שזה כלי מאוד מוצלח. Mm -hmm. ואני חושב שזה שהם מפתחים סוגים של נעליים שלא הייתי לא, לא, לא מודע לזה, mm -hmm. לכל מיני סוגים של ס, סצנות שבהן האנשים יכולים להיות, אני חושב שזה מאוד חיובי. אני חושב שאם יש לזה ביקוש, אז... אומר את עצמו, בפני עצמו, לא? לגמרי, זה ממש צובר תאוצה בארץ, ויש לנו לפני עשור פתחו את החנות בארפוט הראשונה פה בבוגרשו בתל אביב, את האביבו בארפוט, השנה פתחו את סניף ברמת ישי, וממש דלים, וזה יפה לראות וגם לראות שהחברות הבינלאומיות, כמו נייקי ואדידס, שהם פיתחו כבר נעליים והניו ואלנסים, האפס דרופ, אז... יש גם חנויות ספורט רגילות שמוכרות נעלי בארפוט, נכון, כמובן. נכון. כלומר זה לא רק בשני מקומות בארץ, נכון. זה בהרבה חנויות בכל הארץ, רק צריך לחפש. נכון. אני קניתי נעלי בירפוט לפני שלושה חודשים. ווישוס גם נכנסו חזק שם. בחנות באנם... מאוד, ברשת מאוד נפוצה. Mm -hmm. וזה... בעיניי דבר שמאוד נוח לי ללכת איתו. איזה נעל יש לך של ברפוט? וואי, אני לא זוכר אפילו. אבל יותר אלגן כזה לא, לא חיפשתי מותג, חיפשתי משהו שנראה לי ש... חיפשתי משהו למים קודם כל. לטיולי מים ודברים כאלה, כי נעל ספורט היא ממש לא נוחה לטיולי מים בעיניי. ועם נעל ברפוט אתה מרגיש סלעים, אתה יכול... יכול לעשות יותר טוב, זה הדבר הראשון שרציתי, אבל משם זה הפך גם לנעל שאני הולך איתה לים, עד החוף, עד החול, ומשם אני גם נעל שאני הולך איתה קצת בשכונה, ובלי אישית זה נחמד. מעניין אותי לשאול אותך. אבל אני לא זוכר את המותג. לא נורא. התקלת אותי. מהניתי לשאול אותך, סבא וסבתא שלי הגיעו מתימן, עכשיו אני מניח שאת הילדות שלהם הם הלכו יחפים, רצו שם יחפים, או לפחות היה שם סנדלים או נעליים אורגניות או מחומר כזה או אחר. מאור בטח, כן. כן, ועכשיו אם אני מסתכל על הכפות רגליים לפחות של סבתא שלי, כאילו האצבעות עולות על אצבעות, ואני כמעט בטוח ב-100% שזה נגרם מהנעליים המודרניות של היום, ונעלי עקב דקות וצרות שהלכו זה מה ששיבש שם ת, את המערכת עכשיו סתם הייתי, נשמע מה אתה חושב על זה כאילו אתה מדבר על עיוות שנקרא הלוקס ולגוס הלוקס זה בלטינית הבואין הגדולה mm -hmm. ולגוס זה אומר שהיא סוטה כלפי חוץ מקו, מקו, ביחס לקו האמצע של הגוף. Mm -hmm. זה הבוהן שסוטה החוצה, אה, והיא מיצ... נוצרת איזושהי זווית פה ובליטה של העצם, נכון. אנשים קוראים לזה, איזה... באמ... האמריקאים קוראים לזה בניון. נכון, נכון. נכון. אה, וזה הרבה פעמים מגיע לדרגה שזה כבר אה, אה, סוטה מעבר לאצבעות הסמוכות, ואז זה נקרא Overriding toes, אצבעות רוכבות, וזה גם מעוות את האצבעות האלה להפוך לאצבעות פטישיות, כמו שדיברנו עם הסוכרתיים. אה, זה עיוות שקשור... א' בג'נדר לנשים פי חמש. וואלה. זה גנטי, זה עובר, תבדוק אצל הדודה שלה ואצל הבנות שלה והנכדות שלה, סביר להניח שזה יהיה. זה יכול להיות כבר בגיל הנערות שזה קשור לגמישות יתר. Mm -hmm. זה יכול להיות uh, בגיל מבוגר יותר, שאז זה באמת קשור יותר לנעליים. Uh, זה באמת נחשבת מחלה שהיא יותר שכיחה בנעליים. עשו עבודות uh, במאה שעברה, לפני משהו כמו 60 שנה, uh, בסין אפילו. ישבו אוכלוסייה עירונית שנועלת נעליים, באוכלוסייה כפרית שהולכים בשדות האורז יחפים. וכמעט לא היה בשדות האורז באוכלוסייה הכפרית את העיוות הזה, ומכאן זה נחשבת בכל זאת מחלה של נעליים. כי אם הבוהן מתחילה לסטות לפה עם עצם המסרק, והנעל לא מאפשרת את זה, אז היא שוברת את האצבע החזרה, ואז נוצרת הזווית הזו. אני יודע היום שמציעים הרבה ניתוחים, זה הפתרון, ואתה בעד או שיש תהליך טבעי לפתור את זה? אין כל כך הצלחה okay. בתהליכים הטבעיים, אנחנו מנסים, מפרידים בין האצבעות, יש שדה לילה. זה לא, זה בתכלס, זה תהליך שהולך ומתדרדר מעבר לדרגה מסוימת. הציר של האצבע גם עובר שיפט כזה, שהגידים שאמורים למשוך למעלה מושכים גם כן עוד יותר לכיוון העיוות. הם הופכים yeah. להיות פקטורים שמגבירים עוד יותר את העיוות, העבודה איתם. ואז זה כבר קצת קשה לתקן את זה, חוץ מניתוח. Mm -hmm. אבל הטכניקות הניתוחיות היום, זה כבר איזה עשר שנים בארץ, זה חתכים מאוד קטנים. אנחנו עושים את זה תחת שיקוף בחתכים מאוד קטנים, אנחנו עושים שברים יזומים בשתי העצמות פה, ושוברים את זה לפה ואת זה לפה, ומתקנים וואו, את, את הציר של האצבע. זה כואב? לי זה לא קרה אף פעם. יש, זה מאוד וריאבילי, יש לי מטופלים, מטופלות לרוב, שאמרו לא הייתי צריכה בכלל משככי כאבים, הופתעתי כמה שזה לא קרה, ויש כאלה שזה כואב להם מאוד. בתכלס גם מי שזה כואב לו, לה, אחרי כמה זמן שיורדת הנפיחות והשברים האלה מתחברים, אז אנחנו... משיגים שביעות רצון באחוזים מאוד גבוהים אחרי ש... חודשיים, שלושה. כמה הבעיה הזאת נפוצה בישראל? אני שמעתי על הרבה עם הבעיה נפוצה, הזאת. נפוצה, נפוצה. Mm -hmm. כמובן, כמו שאמרת, זה נעליים אופנתיות של עקב גבוה, שמעביר עוד יותר את הכוחות לחלק הקדמי של הרגל, ואז זה מגדיל את הכוחות שעובדים על האצבעות, וגם נעל בצורת שפיץ, שדוחפת את הבוהמין. בגלל המבנה שלה, כמובן שככל שנה יותר קשה, והעקב יותר גבוה ויותר שפיץ, אז זה יותר מדרדר יותר מהר. מה את הולכת עם העליים כאלה? בחיים לא הולכת עם הכאב. היא לא הולכת עם הכאב בכלל. מה עם הסוליה של טבע נאות באמת? מה אתה חושב? מה איתה? לא יודע, את החומר שלה. זה סוליית שם. לא יודע, לי אישית זה גורם שהם שפשופים בנקודות מאוד מסוימות, אני צריך קצת לשים קרמים בגלל זה, אבל בתכלס זה נותן איזושהי תחושה של יציבות ברגל בגלל השוליים, והשם אז זה חומר טבעי, אז הוא לא אה, מייצר כל מיני אה, תגובות לא טובות עם האור, ויש לו אפקט בלימת זעזועים מסוים. העיצוב כמובן של הסוליה הוא כזה שהוא, טוב רום יצחק עלינו, יש מצח עיצוב של סוליה, אבל כן זה נעל שקל להיכנס לתוכה ומשהו שקל לצאת ממנה, הנה אנחנו פה ברגע שנכנסנו אנחנו יחפים, כן, שואלת אותם כמה שיותר מהר תמיד. יש לי פה כמה שאלות שהעוקבים שלי רצו לשאול אותך, אני אשמח בוא נעבור עליהם. Uh, מה הבעיות הכי שכיחות שאתה רואה? נראה לי דיברנו על זה. Uh, הכי שכיח בכף רגל זה דורבן, mm -hmm. uh, זה בעיות של כאבים uh, תחת הכריות, מה שנקרא מטה מטאטרסלגיה במונח המקצועי. אגב, דורבן הוא מונח uh, לא מקצועי, הוא מונח עממי. הוא מונח, מקצועית הוא מונח רנטגני, שרואים את הקוץ כזה באזור שיוצא מעצם העקף, באזור של הדלקת. שם שקע סידן אחרי שהדלקת היא כרונית, אבל מרגע שיש את, הציר, את הצורה הזאת זה לא, זה לא הולך לעבור, גם שהדלקת עברה ממזמן והבן אדם בריא, בצילום נשאר הקוץ הזה. Mm -hmm. ולכן הקורלציה בין המנצר אנד למצב הקליני היא לא טובה, והמונח הקליני האמיתי זה פלנטרפשייטיס, דלקת של הרצועה הפלנטרית. Mm -hmm. אני מבין איך הוא לא תפס. יש שם ארוך, אבל כמובן זה קליט ומוכר. כן, הכאבים תחת הכריות זה דבר שהוא די שכיח, זה יכול להיות מכל מיני סיבות, מנוירומות, דרך שברי מאמץ שדיברנו עליהם, דלקות בגידים, דלקות במפרקים, הפרעות בזרימת דם שם וכולי וכולי. לא חסר, mm -hmm. uh, הרבה פעמים זה מבנה רגל, חלוקת משקל שלא נכונה, הסברתי שהמסרק השני והשלישי הם, אין להם יכולת mm -hmm. לעלות ולרדת, ואם המשקל עובר אליהם, כמו באלוקס ואלגוס, שהבוהן הגדולה שהיא אמורה לשאת את המשקל בורחת למעלה, ומה, ואז המשקל עובר אל האצבעות הקטנות שלא מיועדות לשאת את המשקל, ואז מתחיל לכאוב שם. כי המשקל נורא ממוקד שם, האצבע הגדולה, יש לה גודל שמפזר את העומס, יש לה שתי עצמות נוספות שמחלקות את העומס שם מתחת לזה. מנגנון שלם, ושם אין, המשקל עובר לשם, זה כואב. אז חלק מהניתוח של אלוקס ואלגוס, כמו אצל סבתא שלך עם אצבעות פטישיות כבר, אז... אני בטוח שהמשקל עבר לפה, וזה גם כואב מתחת לכריות. אז חלק מהעניין זה להוריד את זה חזרה למקום שלו, ואולי להרים את אלה שהמשקל שוב התאזן שם. אני בטוח שם, זה פחות גנטי, זה מפשוט הנעליים שלך, פשוט נעליים צרות ונעליים של שפיציות. אני בטוח שזה מזה. כאילו שם במקרה הזה ספציפית שלה. יכול מאוד להיות. מאוד. כי לילד. לשאר, לילדות שלהן ולדודות שלהן אין את זה, אבל ספציפית לה יש, אז אני חושב שזה, אבל אני אחקור, מעניין אותי לבדוק. <עוד, עוד שאלה, מה חשיבות הרגל לכל הגוף? היא המגע שלנו עם הקרקע, כל המשקל שלנו עובר דרך כף הרגל. שם אנחנו מתחילים את כל התהליך הזה של העברת משקל. של כל השרשרת הזאת שדיברתי עליה מקודם. דיברנו על זה מקודם שזה מתחיל בכף רגל, העומס עובר מה, מהכף רגל והקרסול, דרך השוק אל הברך, ומשם אל הערך, ומשם אל הגב והאגן, ומשם לצד השני. יש לנו כל מיני איזשהו סייקל כזה של העברת כוחות. היא היא בעצם מה שאמור... אנחנו רואים דרכו להתייצב על הקרקע. בשביל זה יש לנו בעצם שלוש נקודות שאנחנו נשענים עליהן בכף רגל. יש לנו, הכף רגל היא כמו טריפוד כזה. יש לנו את העקב, שהוא נקודת משען גדולה, ויש לנו מתחת למסרק הראשון, מתחת למסרק החמישי. אנחנו מקדימה, זה מפוצל ככה, ואז אנחנו יכולים לעמוד על רגל אחת. אם היו לנו רק שתי נקודות, היינו נופלים לצד. יש לנו יכולת להתאזן בזכות זה שהמבנה שלה הוא כזה שאנחנו יכולים להתאזן קדימה אחורה, ימינה שמאל וכמובן שזה היה... את כל העומס ואת כל האיזון אנחנו משיגים בעזרת מערכת שרירים מורכבת במערכת עצבים שמפעילה את מערכת השרירים ומערכת של רצועות שמפעילה את מערכת העצבים שמפעילה את מערכת השרירים Uh, וזה מאזן, מאזן לנו את המפרקים ואת ה, את כל המשקל שלנו. Mm -hmm. זה המכניקה שבעזרתה אנחנו uh, נושאים את המשקל, ואנחנו מסוגלים ללכת, מסוגלים לסחוב דברים, מסוגלים לעשות את, את הדברים הבסיסיים ביותר בחיים. שווה לחזק את הכפות רגליים, אתה אומר. <laughs> שווה לח, לשמור עליהן, לחזק אותן, להגמיש אותן. שוב, אני לא מוכן לומר את המילה לחזק, בלי גם להגמיש. בסדר? אולי אני אזכור את זה. האם יצא לך לראות אנשים של יותר יחפנים, ואם ראית הבדל בין כף רגל של מישהו שהוא יותר הולך יחף לבין מישהו שהוא נועד להם? אני מודה שלא יצא לי לבדוק הרבה יחפנים. Uh, במובן זה. הזה יש אנשים שראיתי שניסו לעשות, לעבור לסגנון ריצה ברפוט ראנינג mm -hmm. uh, uh, ועשו לעצמם נזקים ואז הם באו אליי, אלה שלא עושים נזקים לא, ו... לא יבואו אליי אז אני ש... לא רואה אותם. אלה ש... שעברו לברפוט, אז עם איזה בעיות הם באו? בעיקר uh, בגלל uh, זה שהם התחילו לרוץ מהר מדי בצורה לא מספיק. Uh, הדרגתית, mm -hmm. אז היו באמת שברי מאמץ דלקות גידים, uh, פגיעות בשרירים, uh, כלומר מתיחות או קרעים בשרירים, uh, וגם דלקות באחז בין השריר לעצם, אלה גם כן מה שנקרא אנטזייטיס, וזה זה, זה בעיקר הדברים שאני ראיתי. גופים זרים אני פחות ראיתי כזה, רואים המתמחים במיון, mm, מגיעים כן. אליי, <laughs> מגיעים אליי לפעמים, <laughs> אבל לא, לא יצא לי לראות הרבה בגלל ברפוט רענים. Mm -hmm, מעניין. לנתח. אז ש... חבר'ה, שמעתם אותו, אם mm -hmm. אתם מנסים או חושבים להתחיל ריצת ברפוט, אז בהדרגתיות. <laughs> עם הרבה סבלנות. הגוף <laughs> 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 שלכם <laughs> צריך את זה. <laughs> הגוף שלכם צריך את הסבלנות. <laughs> לבנות בקצב שלו. מי שצעיר, יכול אולי קצת יותר מהר, מי שעובר את גיל השלושים ומשהו, הרבה יותר סבלנות. אני גם לא ביום אחד עשיתי את המעבר הזה, התחלתי עם סנדל ברפוט 10 מילימטר, רצתי תוך חצי שנה עברתי לנעל ברפוט 6 מילימטר, ואז עברתי לחפה לגמרי, זה היה תהליך של שנה כמעט. ואפילו כשאתה חוזר מהמילואים עכשיו. אתה חוזר בהדרגה. לגמרי, זה היה לבנות את כל הסיבולת שלי ואת כל הכושר שלי מחדש. עכשיו אני כבר שיש... סגרתי אתמול שישה שבועות, שאני רץ כל יום עשר קילומטר. יחף. כל הכבוד. כן, אני חוזר לכושר, אני מקווה לרוץ את כל המרטונים השנה, הם במרוצים. אני בקושי טוב. נלווה אותך. יאללה. מאיפה יש פטריות, והאם יחפיזם פותר זאת? פטריות האמת זה משהו שהוא אה, גם קשור במערכת חיסון. כלומר, רואים את זה הרבה יותר אצל סוכרתיים, אבל לא רק. אנשים שגם יש להם סטרס יכולים פתאום לפתח פטרת בציפורניים. בעור אה, זה קשור יותר ללחות. לחות ונעל לא מאובררת. אני חווה ש... לכן מי שיחף... בדרך כלל יהיה לו פחות פטריה. <בוא, <ivan> בוא נגיד שפטריות לא כל כך צומחות במדבר, במקום יבש, הן צומחות ודורשות לחוט. אם הרגל סגורה גם בנעל ברפוט שהיא אטומה, זה גם יכול לעשות את זה. אני חזרתי מאז עם חבל הזמן, איזה פטרת. לא רק אני, רוב הלוחמים שהיינו, אתה יודע, 24-7 עם הנעליים, אתה לא מוריד אותם בכלל. חזרנו עם דברים מזעזעים על הכף רגל. כן. חשפת את הפרעי על השמש. כן. השמש הישירה. וואלה. הסיפורים הכי קשים על נזקים של נעלי צבא היו במלחמת העולם הראשונה, מה שנקרא טרנץ' פוט. וואלה, מה היה שם? זה דברים קשים מאוד. נמקים, תולעים, אנשים שם היו עם נעליים ימים ארוכים, בלי לחלוץ נעליים, בלי לעבר את הרגל. בשוחות ש... של אירופה, שיש שם הרבה גשם, הרבה בוץ, הרבה לחות, ולא הספיקו ל... ליבש גרביים וכולי, זה... זה היה משהו באמת, סיפורים ותמונות שאני יצא לביאור, מהתיעודים ההיסטוריים, מה זה שם... פטריות ברמה של... זה פטוריים. לא רק פטריות, לא, זה... אבל תולעים זה... זה ממש חיים לך בקו. תולעים כשיש פרי. נמק, כן, כשיש נמק ובאים ו... ו... זבובים ומטילים... ביצים שהופכים לרימות, יוא, זה לא טוליים, זה רימות של יוא. זבובים. שמע נורא. כן, <laughs> אני רואה חולים כאלה סוכרתיים, <laughs> שהריח הוא, גם הזבובים מריחים אותו. וואו, <laughs> לא עלינו. <laughs> כן, <laughs> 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 אז uh, הפטריות, האמת, uh, מי שמטפל בפטרת יותר זה רופאי עור, פחות אורתופדים, <laughs> uh, גם בציפורניים, uh, אבל uh, לפעמים צריך איזשהו טיפול. Uh, כירורגי, אז אנחנו <coughs> עוזרים <coughs> בהתאם לדרישה. יש הרבה משחות, נכון? ו... לפטריות יש הרבה משחות, אבקות, אבל בתכלס <coughs> מערכת <coughs> חיסון <coughs> טובה. נכון? כן. <coughs> מערכת חיסון טובה היא, היא הבסיס. <coughs> כלומר, לישון טוב, להיות יותר רגועים, לשחרר את המתח של השרירים. אלה דברים שחשובים בשביל מערכת חיסון, שתעבוד כמו שצריך. <אח> איך מתגברים על רגישות יתר שיש לאנשים בכף הרגל, עד כדי כך ש... שהם אף פעם לא יכולים להיות יחפים, כולל בבית? אני לא, נכון? מה... אני לא ממש נתקל במקרים כאלה חוץ מתסמונת כאב כרונית. כלומר, <אח> אנשים שלא מסוגלים שיגעו להם ברגל, הרבה פעמים זה קורה אחרי תאונות, אחרי פגיעה עצבית כלשהי. יש אנשים סוכרתיים שהם מפתחים מה שנקרא נוירופתיה, כפי שאמרתי, פגיעה בעצבית, אז השלבים הראשונים הם מרגישים כאב שלא באמת קיים שם, שאין לו יסוד, מרגישים שריפה, מרגישים דקירות, זה חלק מתהליך שבהמשך הם יאבדו לגמרי את התחושה. אבל זה לא בהכרח אולי מה שהתכוונו בשאלה. האנשים שאני נתקלתי בזה שלא מסוגלים שיגעו להם ברגל, אפילו לנעול נעל, אפילו לגרוב גרב, זה תסמונת כאב כרונית, זו תופעה מאוד מאוד קשה, קשה לטפל בה, אבל יש שם התקדמות. אנשים שלפעמים מגיעים לקטוע רגל בגלל שכאבים כרונים, וגם זה לא תמיד במאה אחוז עוזר. באמת, אחת התופעות היותר קשות שאפשר, אם אפשר למנוע אותן זה בהתחלה, בהתחלה, כשזה רק מתחיל להופיע. ואז כן צריך כמה שיותר גירויים, להכניס את הרגל לג'קוזי, לעשות כמה שיותר מסאז'ים, למרות שזה כואב, לעשות כמה שיותר הפעלה. למנוע את ההנצחה של צורת הכאב. כאב, עוד פעם, כאב, עוד פעם. כאילו, כל הזמן המעגל הזה של כאב, כאב נצרב במוח, mm -hmm. נצרב בחוט השדרה, mm -hmm. כל המסלולים העצביים. צריך למנוע שזה יהיה... לתפוס את רוחב הפס של העצב עם גירויים אחרים. Mm -hmm. וזה אולי חלק מהעניין של להוריד את הגריאת יתר הזאתי. כן לעשות עיקור סיני, כן לעשות אה, מסאז'ים, כן לעשות אה, אה, ג'קוזי לרגליים. רפלקסולוגיה אתה ממליץ? רפלקסולוגיה, אני, אני אישית לא קראתי מספיק דאטה מדעי על האפקט של רפלקסולוגיה, אז קשה לי לחוות דעה על זה. זה... הרפלקסולוגיה היא אה, תחום ש, שמבוסס על זה שכל הגוף מ, מיוצג בכף הרגל. כן. ככה שהטיפול בכף הוא דרך כף הרגל, אבל הוא לא בכף הרגל. <טור> לא, הוא לא מיועד לכף הרגל, הוא מיועד לכל מיני דברים בגוף, ועושים את זה דרך כף הרגל. אז זה לא משהו שהוא אה, רק לכף הרגל. זה גם מבוסס על מרידיאנים, לא? <שמעות> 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 זה לא זה בדיוק זה מרידיאני <שמעות> זה משהו אחר זה על ההמונקולוס זה כמו דברים <שמעות> ברמה הזאת כאילו של, של הייצוג של הגוף אז זה הפוך כאילו כאילו ההמונקולוס זה ייצוג של הגוף במוח באזור הסנסורי וזה בעצם אומר שהכליות מיוצגות בכף הרגל בנקודה מסוימת ומסלולים מסוימים אני לא מבין גדול בזה אבל בגדול זה מה שהרפלקסולוגיה אומרת ו היא לא מיועדת למסאז' לשרירים בכף הרגל. זה לא הרעיון מאחורי הרפלקסולוגיה. כן. בסדר? הבנתי. גם שיאצו אותו דבר. גם שיאצו, זה במקום דיקור סיני, אז יש לחיצות במקום מחטים. אז יש חלק מהנקודות שהן נמצאות בכף הרגל, אבל זה לא שאתה מטפל בכף הרגל עצמה. הבנתי. אם אתה רוצה לטפל בכאב בכף הרגל, יכול להיות שאתה תדקר בכלל באזור השוק או באזור הראש, לא יודע. בסוף הכל אבל מתקשר באיזשהו מעגל. כאילו כמו שתיארת על היזום. שוב, זה תלוי בתיאוריה הספציפית. התיאוריות הסיניות זה המרדיאנים והמסלולים האנרגטיים בגוף, ומנסים לראות איפה זה נתקע ולהזרים את זה מחדש, או בדרך של חיצות שזה שיאצו או בדרך של מחטים. מחטים זה כמו הרכה, זה גם, כאילו, מתכת שמוליכה חשמל ואז... עם או בלי חום. התקיעות הזאת. וה והרפלקסולוגיה זה דרך לחיצות בכף הרגל. השאלה הבאה זה מישהו שאלה למה בחרת להתמחות דווקא בכף הרגל? או, איזה סיפור. הוא רצה להיות נגר בכלל. לא להגזים. ונפשך? בתכלס זה משהו בין אישי כזה, כאילו זה... היו איפה שהתמחיתי, האנשים שהיו בעיניי הכי נעימים לעבודה, היו אנשים שזה היה התחום שלהם. Mm -hmm. אני יכול לומר שמות, אבל הם יסמיקו. אבל בתכלס mm -hmm. זה אנשים שלי נורא חשוב עם מי אני עובד. לא לעבוד עם אנשים שהם קשים וכעוסים כל היום וזה, אנשים שהם יותר מחייכים ו... וזה מה שבחרתי. איתם עבדתי וגם היום אני עובד עם... נהנה לעבוד עם אנשים שחושבים חיובי. מדהים, איזה יופי לשמוע. זה בתכלס, זה בשורה התחתונה, זה נכון. כל הכבוד על הדרך. תודה. אוקיי, בבא קוראים טל, הייתי שואל האם הוא ממליץ לרוץ יחף. אני חושב שכן, אבל עם ההסתייגויות שאמרנו, לא מחר לזרוק את הנעליים ולהמשיך לרוץ כאילו... אתה עם נעליים. לא, זה לא יעשה לך טוב. דיברנו על זה הרבה, והדרגתיות זה המילה. אני חושב שיש בזה יתרונות, וצריך לזכור גם את החסרונות, כמו כל דבר בחיים. נכון, מסכים לגמרי. מורשם, אם כן, מדוע לא יוצאת המלצה כזאת של מתמחים כמוהו לכף הרגל? של מה? לא הוא, הוא אומר כאילו, אם כן מומלץ, אם אתה כן ממליץ לרוץ יחף, למה לא יוצאת המלצה כזו של מומחים כמוהו לכף הרגל? יש, שוב, אין מומחי ואנחנו... כף רגל בארץ שימליץ על ריצה יחפה או... תשמע, אנחנו, בעמנו אנחנו חיים בו נגיד. <laughs> אנחנו יודעים שהישראלים הם עם קצר וואח, <laughs> ורוצה לראות אתמול את התוצאות. <laughs> כן, כן. אז אם אנחנו נמליץ, פתאום מחר אנחנו נצפה במבול של פגיעות שימוש יתר של אנשים שהתחילו לרוץ בלי okay. צורה. אני, מה שהייתי רוצה זה שאנשים שיהיו קודם כל יותר מדריכים, שידריכו איך לעשות נכון את הטכניקה של ריצה יחפה, mm -hmm. ושיתאימו וידעו להתאים לאנשים את ה... את ההדרגה, את הדרגות ואת הזמנים ואת המרחקים בשביל שזה לא יהיה, בשביל לא אפציות. כן, ומי אתה חושב שצריך להיות האיש מקצוע, זה צריך להיות מאמן ריצה. אתה? לא, אני שואל עכשיו, כאילו באמת, אני לא איזה, בסדר, אני חקרתי בעצמי ועל עצמי, וכן, אני כן מעביר הלאה, וגם, יש לי קורס ריצה יחפה דיגיטלי, עכשיו לא העברתי אותו לבד, הבאתי איש מקצוע, מאמן ריצה של 12 שנה, שגם הוא רץ יחף. עכשיו, אחשהו להביא מישהו עם תעודה, וגם שיהיה לו ביטוח, וגם לא אני, בגלל שאני חקרתי לבד ואני נהייתי אושייה יחפנית, אני אעביר את התוכן. עכשיו, ברור לי שצריך להביא פה אנשי מקצוע, אז מעניין לשמוע אותך, לפי דעתך זה יספיק שמאמן ריצה יעביר את זה? או אני שצריך חושב פה שכן. מ... כן? לא צריך מומחה כף רגל ש... אני לא חושב שצריך mm -hmm. מומחה כף רגל, אני צריך... mm -hmm. חושב שכמו שאנשים שהם מאמני כושר, יודעים mm -hmm. לעלות לאט לאט במשקולות, mm -hmm. ולא ייתנו לך להרים ישר מהקילו, נכון? כן. יתנו לך חזר... יגידו לך תעשה כך וכך חזרות, ככה וככה פעמים, ובעוד שבוע תוכל לעלות בקילו, ואחרי זה תעלה לאט לאט. <אח> לעשות לך תוכנית אימון, אני חושב שבשביל זה צריך מאמן כושר, בשביל ללמוד לרוץ יחף, אתה צריך מאמן ריצה. ומאמן <אמן> הריצה... שמתמקצע בתח... בצור... בצורת ריצה הזאת, שהוא okay. מודע לסכנות. של הריצה הזאת ולמה צריך לעשות את זה בצורה הדרגתית ושיש לו גם איזשהו אה, ניסיון שאנשים אה, עם אה, עודף משקל יש להם יותר נטייה לעשות והם צריכים יותר לאט ואנשים שהם יש להם רקע של ריצה מקודם שרצו כבר מרתון או שניים או שלושה יכולים לעשות את זה אולי טיפה יותר מהר וגם לתת את התרגילים של המתיחות לתת את זה קצת יותר מוקפד ולהעביר את הטכניקה הנכונה כאילו שבן אדם ייכנס ליוטיוב ויראה איך צריך לעשות מתיחות הוא יכול גם לעשות נזקים צריך לראות וללוות אותו, לראות שהוא עושה את זה בטכניקה נכונה. ולראות שהוא לא עושה לעצמו נזק. אני חושב שמאמן ריצה אה, יכול אה, לקחת על עצמו לעשות את הדבר הזה, אם הוא מאמין בטכניקה הזאתי. Mm -hmm. ומאמין בפילוסופיה הזאת צריך להבין אנטומיה אבל. מאמן ריצה, מן הסתם יש לו איזושהי הבנה בסיסית, גם באנטומיה ובטח בפיזיולוגיה. אני יוצא מהנחה שזה חלק מההכשרה של המאמנים. מאמני כושר, מאמני ריצה, מאמני... אז אני חושב שלפני שאני יוצא בקריאה כזאת לכולם לרוץ, אני יוצא בקריאה קודם כל למי שמאמין ב... בדרך הזאתי ובפילוסופיה הזאתי, שיהיו יותר מאמנים בשיטה הזאתי, ואז אפשר יהיה להפיץ את זה בצורה בטוחה. כי אם אתם קוראים לאנשים לרוץ ככה, אתם עושים גול עצמי. הם ייפצעו, ויגיעו, ולא ירצו לרוץ רכיפים. אז אני חושב שקודם כל ללמד אותם לעשות את זה נכון, זה הדרך לעשות את זה. לא, אבל גם בכללי המערכת הרפואית היא יותר פונה לסימפטומים, ולא לתחזק. כשטוב, אלא הם פוגשים את האנשים רק כשרע כבר. אני מסכים, הרפואה הנכונה ביותר, גם לומדים את זה בכלכלה של הרפואה, הרפואה מונעת. למנוע את הבעיות, הרבה יותר cost-effective, הרבה יותר זול, למנוע שיהיו בעיות, מאשר לטפל בבעיות שנוצרו. כלומר, אם אני עכשיו אלך לאוכלוסייה בסיכון, כמו שדיברנו לדוגמה על האוכלוסייה האתיופית ואני ארצה להם על הסכנות של הסוכרת ואני אמנע השמנת יתר אצל כמה ואני אמנע מזה שהם יעשנו ואני אמנע מזה שהם יאובחנו כסוכרתיים והם יזניחו אלא הם יתפסו את זה ברצינות ויבינו שהם צריכים לטפל בזה והם לא יתחילו עם נזקים בכפות הרגליים, אני אחסוך למערכת, בזה שאני עשיתי, יצאתי ועשיתי את ה... בואי נגיד שהמערכת משקיעה בשכר למרצים ובאולמות ובזה, אבל כמה כסף חוסך את המערכת על זה שהיא מונעת את זה שיהיו עוד 30 אשפוזים בשנה על רגל סוכרתית? המון כסף, וניתוחים, ועוגמת נפש, ותביעות, וכולי. לא מעט. אנחנו רואים את זה ב... הכי זול, והכי טוב, גם למטופלים, וגם למי שמטפל, למנוע את הבעיות מלכתחילה. אז אם אתה מונע את הפציעות האלה מלכתחילה, בזה שאתה אומר, זה דבר נפלא לרוץ ברפות. אבל צריך לדעת איך לעשות את זה, אחרת זה יכול להיות גם... אחרת אתה תקלל את היום שרצת ברפות, אם לא תעשה את זה נכון. מסכים עלייה ואז, זה הגול העצמי שדיברת. כן. ו, ואז אם אתה בא ואומר את זה מראש, כמו שאנחנו עושים את זה עכשיו, אנחנו עושים את הרפואה המונעת, אנחנו מונעים את הצרות. ואם אנחנו עוזרים לאנשים לקבל הדרכה נכונה, ו, או שאתה תצליח למצוא מישהו שיסביר בפודקאסטים... איזשהו, אני לא יודע נוסחות לומר את זה, אבל שוב, זה נורא אינדיבידואלי, לדעתי זה צריך להיות תפור לבן אדם, תפור mm -hmm. למתאמן, התוכנית אימונים. כן. Okay. ובגלל זה זה לא משהו שאת יכול להעביר ביוטיוב או בפודקאסט או משהו כזה. כן. Okay. ככה אני מאמין. <laughs> <laughs> אני שמח לשמוע, תודה על התשובה הזאת. אז יש לך פה תחום לעוד הרבה... תעסוקה להרבה אנשים. לגמרי. פוטנציאלית. לגמרי. גם בגלל זה יצאתי מהפודקאסט הזה, כאילו להנגיש את כל התורה, וגם ממש עניין אותי להביא את כל המומחים והאנשים ולדון איתם, לדבר איתם על כל הנושאים הקשים האלה, ולשאול את השאלות הקשות האלה, ולחקור ולהבין. <laughs> מה לעשות, <laughs> כי לא יודע מה, זה, זה מדהים לשמוע דעות ו, ולקבל עוד זווית ראייה על עולם שלם שכל אחד רואה אותו אחרת ואתה איש מקצוע וכל השנים של הניסיון היא לראות איך אתה רואה את הדברים אז אני לומד ממך המון ואני גם לומד ממך ומכל אחד שבא והקדיש מהזמן <תודה> שלו <שהוא> לבוא <תודה> לשבת פה. Uh, וזה מדהים. Okay. Uh, רק רציתי להוסיף על ה... אז מה שבאמת אמרת על uh, לחסוך בעצם למערכת הבריאות, אז אנחנו רואים את זה הרבה yeah. בשלוש שנים האחרונות, את האפליקציה של כללית ושל מכבי, לעודד לך לעשות ספורט, ואתה yeah, מתוגמל yeah. ואתה יכול לקנות משהו. Uh, okay. uh, זה מדהים לראות את זה, אני גם חושב שזה ממש טוב וממש מוצלח. אנשים מתלהבים ו... מהאפליקציות האלה, נכון. והן מצליחות מאוד. נכון, נכון. ואני לא יודע כמה הן חוסכות ומעלות את איכות החיים של אנשים, ובאמת, <coughs> בסוף... <coughs> בסוף הדרך משתמש הקצה הוא זה שנהנה מזה, הוא זה שמרוויח איכות חיים, הוא זה שמרוויח את זה שהוא פחות סובל מכאבים ומוגבל ופחות, אה, אה, ומרגיש יותר טוב עם, ה עם החיים שלו. מסכים לגמרי. יש אחד מהקבלים רשם רק אל תלכו מכות שמה ייתכן שהוא יעצבן <laughs> אותך עם התשובות. <laughs> סתם, לא שכתב... נראה לי. <laughs> לא, החלנו אחת השני <laughs> מדהים ו... וכיף כל ההקשבה פה והשיחה הזאת אני ממש נהנה. <laughs> אני חייב לומר שיכול להיות שאני באמת לא מייצג את... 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 את אני לא אולי המנתח כף רגל הממוצע יכול להיות שיהיו כאלה שיגידו שזה שזה מסוכן שהם רואים רק צרות מזה וכולי. Uh, ושוב אנחנו רואים את אלה שבאים עם הדלקות, עם הנזקים, עם הפגיעות, עם הגופים הזרים uh, כמנתחים אבל אני יוצא מנקודת הנחה שעל כל אחד כזה שמגיע עם איזושהי בעיה יש עוד כמה שאין להם בעיה וכנראה זה עושה להם טוב אז אני, המטרה שלי זה קצת לשנות את היחס הזה שיהיו עם אלה האנשים שיש להם פציעות ואלה האנשים שנהנים, להוריד עוד יותר את הפציעות ולהעלות את האנשים שנהנים. ואז זה ילך, ואז כולנו נהנה. לגמרי, מסכים. לפי מה הוא מחליט לשלוח אנשים לניתוח? ומתי אתה בוחר באופציות שמרניות? לאיזו בעיה, יש כל כך הרבה בעיות בתחום שלי, זה עולם שלם, יש שברים שעומדים בסדר ויכולים להתחבר בסדר, ואם הם לא עומדים טוב ויתחברו עקום, אז אנחנו נצטרך לנתח כדי ליישר את ה... הסברתי לדוגמה על הקרסול, על נקעים, ההתאמה וה... בין העצמות היא חיונית לתפקוד הנכון של הקרסול. אז אם עצם אחת עומדת עקום ומתחיל... והקרסול ילך... יעבוד לא נכון, אז ברור לי. שאם זה יתחבר ככה זה לא ילך אז אני צריך, אני צריך לעשות איזושהי פעולה בשביל ליישר את העצם הזאת שהיא שיתחבר ישר. זו לדוגמה הסיבה לעשות ניתוח. יש לנו כל מיני אינדיקציות, יש לנו ספרות רפואית שלמה, נפל, כל בעיה עם, עם שבר כזה אנחנו צריכים לנתח אם זה זז מעל שני מילימטר או אם זה זז מעל מילימטר, אם הזווית שזה ברח לפה היא מעל עשרים מעלות או מתחת לעשרים מעלות. Uh, האם הרצועה uh, uh, קרועה אז אנחנו מנתחים ישר? לא, ניתן לה להצטלק, אבל אם יש חוסר יציבות כרונית שהבן אדם פיתח זה שזה לא, באמת לא, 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 לא הצטלק טוב, הרצועה רופפת, אז אולי נעשה ניתוח להדק אותה מחדש. אלה הדברים שעומדים ואני בדרך כלל מסביר <coughs> את האופציות. המטופלים וההחלטה היא צריכה להיות משותפת. אני יכול להמליץ על משהו, בסופו של דבר מי שיושב מולי והוא הלקוח והוא הפציינט, הוא זה שצריך להבין ולהבין לקראת מה הוא הולך. גם למה צריך לעשות ניתוח. מה הלוגיקה מאחורי זה, מה הוא ירוויח בניתוח ביחס לטיפול שהוא לא ניתוחי. האם יש אפשרות לעשות זריקות במקום זה? האם אפשר לעשות טיפולים אחרים? אלה דברים שצריך לשים על השולחן. אוקיי, אפשר לעשות זריקה, אפשר לעשות, לתת תרופה, מה הסיכוי שזה יצליח ולא תצטרך ניתוח אחרי זה? אולי הסיכוי הוא לא טוב, ותאבד זמן ואתה מעדיף כבר ללכת לניתוח. כל אחד והמצב שלו. לדוגמה, קרע בגיד אכילס, דיברנו על האנשים שקוראים את גיד אכילס. אנחנו יודעים היום שטיפול שמרני התוצאות, התוצאות שלו לטווח הארוך דומות לטיפול של ניתוח. אבל ההחלמה יש שני אפקטים, יש שני דברים שונים שצריכים לדעת Uh, לגבי התוצאות. אחד, אם הטיפול השמרני ללא ניתוח, יש אחוז גבוה יותר של קרע חוזר בתוך חצי שנה. יש uh, uh, אחוז גבוה יותר של ירידה בכוח של הדחיפה, של הפוש אוף, הכוח הסופי של הדחיפה. כי הגיד יתחבר אולי קצת ארוך מדי. אז בסדר, אז לרוב האנשים זה מחיר שאפשר uh, לסבול בשביל לחסוך ניתוח. אבל מישהו שהוא ספורטאי מקצועי, למשל קווין דורנט, כשקרא את גיד אכילס, אם הוא היה צריך לחכות חצי שנה בשביל לחזור לאימונים, אפילו לא למשחק, לא, לאימונים, או שמנתחים אותו והוא אחרי שלושה חודשים חוזר לאימונים, בשבילו זה מאוד משמעותי. <אח> בשבילו הכוח הסופי של הדחיפה, בשביל לנטר יותר גבוה לסל, משמעותי. אז לבן אדם כזה אתה תמליץ ניתוח. בן אדם כמוני ואפילו כמוך, אולי לא כדאי ניתוח. אנחנו לא ספורטאים הישגיים אה, שאנחנו צריכים מזה. אתה רץ מרתונות, אתה יכול להסתדר גם בלי הכוח המקסימלי לניתור לריצה, זה יהיה מספיק טוב, לריצה קלה. <אח> אז יש פה המון שיקולים והמון בעיות, של... השאלה היא מאוד מאוד כללית, אבל <אח> הגישה שלי היא לתת את כל האופציות על השולחן. ו... לתת את התפריט, והסועד בוחר מה הוא בוחר לאכול למנה הראשונה, מה למנה העיקרית או האחרונה. בסדר? בסדר, ברור, הבנתי. בואו נראה מה שרון שלח לנו. אשמח לדעת על היכולת כף הרגל להתרפא אפילו מסריטות, ומערכת חיסונית מוגברת בכפות רגליים. מערכת החיסון היא משהו של כל הגוף, היא המערכת שמתקנת את הנזקים, היא המערכת שגם בונה לנו מחדש את, ה, את הגוף ומחזקת אותו, כמו לחזק את העצמות, מה שגורם לפעמים לשברי מאמץ כשהעומס חוזר מדי, מצלקת לנו את הקרעים ברצועות שדיברנו, חתך בעור, שריטות בעור. זה מערכת החיסון מטפלת, גם מטפלת בזיהומים, בחיידקים. דיברנו על זה שאצל סוכרתיים לדוגמה היא מוחלשת, אנשים שהם בסטרס היא מוחלשת, אנשים שהם חולים בקוביד לדוגמה, זה היה קלאסי שמערכת החיסון הייתה אה, בהייפר ולא לא הצליחה לטפל בדברים אחרים במקביל. אה, כף הרגל אה, יש לה חיסרון אחד שגורמת לה להיות מוחלשת בהשוואה לשאר איברי הגוף, זרימת הדם. כף הרגל היא האזור, היא האיבר הכי רחוק מהלב. הקילומטראז' עד לכף הרגל הוא הכי ארוך, וכלי הדם יש להם יותר אופציות להיות מוצרים וסתומים, ולכן גם אצל הסוכרתיים זה המקום הכי רגיש. יותר מאשר הידיים, יותר מאשר אה, כל אזור אחר. תנוחות הפוכות. מה? תנוחות הפוכות. מה את מתכוונת בזה? להרים את הרגליים ושהלב יהיה למטה מהקבוצה הרגליים. אני... לה... אז לה... כן, זה עוזר להחזר הוורידי, לאנשים שסובלים מבצקות והתנפחויות, אבל יש אנשים שעורקים מוצרים בגלל רמת שומנים בדם, בגלל הסיגריות שגורמות לתגובת יתר בדפנות של כלי הדם ועושות עצרויות. ומכווצות בפני עצמם. התגובה לסיגריה היא שעה של קיבוץ של העורקים, מכווצים יותר למשך שעה שלמה, <אח> וזה מפחית את זרימת הדם. וזרימת דם מופחתת, כולל חמצן מופחת, מוריד את היכולת של מערכת החיסון לטפל בפצעים, בפציעות ובזיהומים. אז כף הרגל היא יחסית לאיברים אחרים. יותר נוטה ל... להתעכב בריפוי של פצעים ביחס ליד שהיא עשירה מאוד בזרימת דם, הקרקפת מאוד עשירה בזרימת דם, אבל בסופו של דבר מערכת החיסון אם היא עובדת ויש בן אדם שהוא בריא, אין סיבה שהוא לא יצליח לרפא פצעים ברגל שלו, להתגבר על זיהומים פשוטים וכולי. זה באופן מאוד כללי <מח> הנושא של מערכת חיסון וכף הרגל. <מח> זה, לי נגמרו השאלות, אם יש לכם שאלה, אם לא, אז אנחנו... לי שאלה שמאוד מסקרנת אותי, דיברתי על התחושות של הסוכרתיים, שיש להם ירידה בתחושה. כשאתה היית בשיא התקופה של אור עבה ו... אה, בכף הרגל, האם היית אומר שהתחושה שלך אה, ירדה, היא פחתה, כהה התקעתה קצת בגלל העובי של האור אז שאלה טובה מאוד. אחד, בגלל שאתה מתמכר לריגוש, אתה מחפש לדרוך על דברים, אה, משעמם לדרוך אה. סתם על מדרכה או סתם פה בבית. אפילו פה בבית, להרבה חבר'ה מהקהילה שלנו יש את כל הפיתות למיניהם, ומקלות הליכה כאלה דקים שאפשר לדרוך, ומלא משטחים כאלה של, שאפילו וחרוזים. בבית. חרוזים. כן, כל מיני דברים כאלה, זה לדברים בבית. וגם בחוץ, אתה מחפש, אתה נהנה מלדרוך על הדברים, ואתה כן מחפש את הריגוש הזה. וכן, אין ספק שכבר פחות הרגשתי חום, קור, יצא לי לרוץ בשלג יחף, יצא לי גם בשיא הקיץ ב-40 מעלות. או גם, גם מעל, כאילו, בערבה ב-45, יצא לי לדרוך על זה. הכאב, זה שאני לאחרונה, כבר לפני שני פודקאסטים, היה פה מישהו שרץ איזה 12 שנה הכי יחף, קוראים לו רון כהן, והוא גר בהרי ירושלים. אז הוא היחידי בארץ שרץ מעל חצי מהרטון בשטח-שטח, כורכר. אני הלכתי לרוץ איתו, לא שרדתי יותר משישה קילומטר, כי אני חי פה בסביבה עירונית סך הכל, ורץ פה בעיקר יחף. באיזה מובן לא שרדת, הרגל כאבה לך, או שהאוויר שה... yeah, לא עליות בקצב, ירידות, אני, אני כבר לא בקצב של ריצה, כי אני הולך, כי זה כבר כואב לי, המגע עם האבנים, הוא רגיל, נרוץ על קורקר ואני לא. הבנתי. אז זה ההבדל שם. אז לשאלתך, אתה, אתה פחות מרגיש גם דברים מסוימים, אבל... הכאב, mm -hmm. יש את זה מה שאני בא להגיד, בסופו של דבר, הכאב נשאר אותו כאב, אנחנו לא אותם שבטים מאפריקה או דרום אמריקה שכל החיים הלכו יחפים, ויכולים ללכת mm -hmm. על כל משטח יחפים. לא אתה... צריך, צריך, אפשר ללכת גם למדבר שלנו, לבדואיות. לגמרי, לגמרי, אפשר להסתכל על הבדואים, אני מסכים איתך לגמרי. שורה תחתונה, אני אומר שאתה לא מתרגל, כאילו, כאילו, כי רוב, הש... רוב החיים, כנראה שרוב החיים הלכתי יחף, אבל פה בסביבה האירונית mm -hmm. שאני חי בה, אני הולך על משטחים רכים ולא על משטחים, לא על דרך קורקר. אז uh, בריצה חיפה יש כאב, בהליכה חיפה יש כאב, אתה לומד לחיות איתו, לשאת אותו ולהתאהב בו. Uh, זה מה שהייתי אומר. יופה. כן. יפה. כן. מעניין. מסקרן אפילו. כן. Uh, יש מישהו אחד בארץ שעושה סדנאות של uh, הליכה חיפה על גחלים, uh, בגוש... באזור השטחים. Uh, Uh, אני מת ללכת לסדנה, אני צריך ללכת מתישהו. יש uh, סצנה שלמה, ב, אני יודע, בבולגריה, שעושים טקסים שלמים uh, כל סופה של uh, לדרוך, חלק מהתרבות שלהם זה הטקס הזה. זה ש... לא מהודו במקור? Uh, יכול כן, גם בהודו. פקירים. כן, גם בהודו יש את זה. Uh, זה גם uh, מאוד מעניין לי, כאילו, הם מקבלים קביעות, אבל הם ממשיכים ללכת, לא יודע איך הם עושים את זה, אין מושג. <laughs> <laughs> זה, אני מקווה שלא, לא נראה כל מיני... Uh... תופעות שליליות כאלה. אני יכול להגיד לך שיש רושיות יותר גדולות ממני בעולם של יחפנות, אז יש אחד שקוראים לו, לפי דעתי זה ג'ושוע יחפנות, שאני לא זוכר את השם שלו, הוא כוכב טיק טוק עם כמה מיליונים של עוקבים, ויש לו כף רגל. אמריקאי? אמריקאי, כן, יש לו כף רגל, הוא לא שם שום נעל מעל כאילו איזה חמש שנים, והוא חי בטבע. אז הכף רגל שלו מנופחת בקטע מטורף, כאילו זה, זה אובי של סוליה של נעל, דברים שלא ראית, זה הכריות שלו, כבר אין את המרווח, כאילו זה הכל כרית אחת גדולה, מנופחת, והוא כבר לא מרגיש שום דבר, וגם עכשיו, עכשיו בארצות הברית היה מישהו שהלך איזה חצי שנה את כל ארצית, ארצות הברית ממזרח למערב יחף. ובעולם, כביש, היה לו לא על כביש? לא על כביש. בשטח, שטח כביש, על הכל הוא הלך, כאילו. גם איזה מטרה שהייתה לו. יפה, מזכיר את ההוביטים, עשרת הבאות וההוביט. לגמרי. אז יש לך עוד לראות את מת לחיות. נכון, גם צריך לראות. בהמשך הסרט יש לו גם זכוכיות שמה, גופים זרים, שהוא דורך יחף. אני לא רוצה לעשות לך ספוילרים. סגור, אני אצבע, אני ישבתי לראות. טוב. תודה רבה. תודה לכם שהגעתם לפה היום והורדתם אותי נעליים. היה כיף. אני גם ממש נהניתי ושמחתי להכיר אתכם יותר לעומק ולצלום אתכם לכל הנושאים האלה שדיברנו עליהם. מעריך את זה מאוד. חבר'ה, תודה לכל מי שהאזין עד הסוף, פרק מספר 22 של מורידים נעליים או רומא אכפן, אז תודה שהורדתם אותי נעליים, עודד ונוגה. אני אשים את כל הלינקים שלכם בדיסקריפשן, תוכלו לעקוב אחריהם ברשתות וגם לפנות אליהם. אז תודה רבה ונתראה בפרק הבא. חבר'ה, אם הגעתם עד לסוף הפרק, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה ושאני מעריך את זה מאוד, מאוד יעזור לי אם תדרגו את הפרק הזה בספוטיפיי או בכל פלטפורמה אחרת, תגיבו, תשתפו, תעשו לייק ותעבירו את הפרק הזה לחבר טוב שאתם חושבים שזה יכול לעניין אותו. אל תשכחו להוריד נעליים ונתראה בפרק הבא.